מה קורה, שלי? מה קורה, בן? בסדר, גמור. חברים, היום איתנו שלי בן משה. אני ממש שמח לארח אותך. אני גם שמח להיות. הבנתי שהתחלת עם לעשות הופעות מלאות. למי שלא מכיר בבית, אתה סטנדאפיסט, שחקן. כן. נכון, מה עוד? הייתי שחקן 15 שנה. כן. הפסקתי לשחק לפני 12 שנים. וזהו, אני עושה סטנדאפ כבר כמעט 5 שנים. והתחלתי להריץ את ההופעות המלאות שלי. וזהו, יש לי עכשיו הופעה ב-10 ספטמבר בצוותא. וחודש אחרי זה באוקטובר, ב-9 לאוקטובר, גם בצוותא, ובנובמבר גם. ונראה, זה כבר תהיה ההופעה השביעית שלי מלאה. כאילו בנובמבר. ב-14 לנובמבר זה ההופעה השביעית. תהיה. והבנתי, יש לך גם פודקאסט, הבנתי שאתה ממש משתף שם את מה שאתה עובר, נכון? כן, זה התחיל מזה, הפודקאסט שלי נקרא מי אתה בכלל? וגם המופע שלי בסטנדאפ נקרא מי אתה בכלל. ובעצם כל אורח שבא, אז אני בעצם שואל אותו מי הוא בכלל, אז הוא מספר לי על זה, ותוך כדי זה אני גם מגלה מי אני בכלל. כן. זהו. וואו, יפה. תראה, אז מה גרם לך בעצם כאילו לחשוב, אני מציתי משחק או לא יודע, אולי אתה רואה את זה אחרת, כאילו מה גרם לך לעשות את הטוויסט הזה? התחתנתי. זה העיקר, אתה אומר? כן. לא, זה לא העיקר. פשוט שיחקתי בסרטים, בעיקר עשיתי קולנוע, והבנתי שאני לא שחקן. מה זה, משהו באופי? מה הכוונה? עשיתי תיאטרון, והיה לי חבר שהוא היה שחקן שנים באבימה, והוא נפטר מסרטן. אוקיי. והודיעו לו בספטמבר שהוא חולה בסרטן, בדצמבר הוא כבר נפטר. תוך 3 חודשים. והוא היה קם בבוקר, והוא רצה לשחק. ואני לא הייתי כזה. כאילו, אני חושב שאני יכול לשחק טוב, אבל אני לא חי את זה כל הזמן. זה לא משהו שמעניין אותי. אין לי כוח שיוספו אותי ב-5 בבוקר. לצילומים, וחכות עד 8 שנתחיל לצלם. עניין אותי מאחורי הקלעים, אז גם הלכתי ללמוד בימוי. ויותר, אני עכשיו כותב את הסרט שלי. כבר איזה 3 שנים אני כותב את התסריט של הסרט שאני הולך לביים. זהו, והסרט האחרון ששיחקתי בו זה הסרט גרמני. הייתי חודש בגרמניה, במינכן. וזהו, שחזרתי משם, כאילו, התחתנתי ונולדו לי ילדים, והעסקים שלי קיבלו תנופה, כי אתה צריך להביא פרנסה הביתה. ברור. במשחק בארץ זה בלתי אפשרי. נכון. וזהו, אז אמרתי שאני אפסיק עם זה. וואו. זה כאילו קצת הצחיק אותי, שזה, אתה יודע, אנשים הרבה, המשחק זה החלום שלהם וזה, וזה מרגיש כאילו אתה נקלט על זה. כן. נכון? המשחק כאילו... לא היה החלום שלי. וואי. אני הייתי ביישן, גדלתי באשדוד, והלכתי במקרה לבית צבי, ונרשמתי לאודישנים, ולא ידעתי בכלל מה צריך לעשות באודישנים. ובזמנו לא היה את האפליקציות, לא היה כוכב נולד וכזה. רצית להיות בטלוויזיה, היית צריך ללכת ללמוד משחק. והיו שם אלפי אנשים שבאו לאודישנים, והתקבלתי. איזה יופי. וזהו, ואתה פשוט זורם עם החיים, אתה אומר, כן. וואלה, אז נמשיך עוד. וכל הזמן יש ניפויים תוך כדי הלימודים. ואני נגנבתי, כאילו, זה היה משהו מדהים, החוויה שאני עברתי שם. זה היה הפסיכולוג והפסיכיאטר שלי. מה הכוונה? כאילו, היית פורק שם את הכל כזה? אתה עושה תרגילים, תרגילי משחק, שבהם אתה מוציא את הנפש שלך. אתה מדבר על דברים שכואבים לך דרך הדמויות שאתה משחק. ויש מורים שמנחים אותך. זה סוג של כמו פסיכודרמה כזה, אבל ברמה מאוד גבוהה. זאת אומרת, הלימודים שם זה מ-9 בבוקר עד 12 בלילה. עכשיו, איך זה עובד? אתה לומד עד איזה 4, 5, 6, יש לך רבע שעה הפסקה בין שיעור לשיעור, ובערב יש לך את ההצגות שאתה משחק בהן. אז ככה 3 שנים. זה, הבנתי, זה מאוד אינטנסיבי. זה מהבוקר עד הערב, כאילו, כן, בטירוף. אתה לומד ריקוד, ג'אז, קלאסי, שירה, פיתוח קול, סייף, קרבות במה. באמת? כן. מה זה סייף? קרבות במה, שאתה משחק בהצגה, ואתה צריך להיאבק, אז אתה לומד איך אתה אמור לשחק את המכות. וואלה. אתה מבין? כן. נניח, אני נותן לך אגרוף לבטן, אני לא נותן לך אגרוף לבטן, אתה תופס לי את היד, ומכניס את היד שלי לבטן שלך, ככה אתה שומר על עצמך. עכשיו, במצלמה זה נראה כאילו אני נותן לך את האגרוף.
מרגיש שבהודו הם לא עושים את זה. הייתה סרטים הודים. כן, בטח, ידלתי עליהם. אז זהו. אני הייתי מעריץ של אמיתב בצ'ן. לא מכיר. אמיתב בצ'ן הוא השחקן, אני חושב, הכי עשיר בעולם. וואלה. כן, הוא הכוכב הכי גדול בעולם. וזהו, אני הייתי מעריץ שלו. הייתי רואה סרטים הודים, טורקיים. הייתי באיזה פרויקט שאירחו אותי באיסטנבול. היה איזה פרויקט של 8 במאים מ-8 מדינות. וואו. אז ביימתי איזה קטע קצר. והמפיק, אמרתי לו, אני גדלתי על אורחן גנג'אביי. הוא אומר לי, מה, זה חבר שלי, בוא אני אכיר לך אותו. אתה אומר. אורחן גנג'אביי. אז יצא לך להכיר אותו. לא, לא פגשתי אותו. אבל שוב, התרבות שספגתי זה באשדוד, גדלתי באשדוד. אז היו שם המון המון עולים מכל מיני מדינות. זאת אומרת, רוסים, גיאורגים, מרוקאים, צרפתים, אתיופים, אחר כך גם באו. ואתה סופג את כל התרבויות, אתה מבין? אתה יודע, אני מרגיש שאני הייתי ילד, אני בן 31, אתה כמה? אני 50. בדיוק 50 כזה, כן, לאחרונה? כן, עוד מעט 51. כי אני זוכר שהיית אומר 40 נכון? פחות או יותר בפעמים הראשונות שהכרנו, היית בטח כן. 48-9. אז כן, אז אני בדיוק כאילו שהייתי ילד, הרגישתי שאתיופים זה היה חדש. כאילו החבר הכי טוב שלי הוא אתיופי. כי זאת העלייה האחרונה. מכיתה א'. אז כן, זהו, בדיוק. איפה גדלת? אני בבת ים. כמו שאתה רואה, לא הלכתי, לא הרחקתי לכת. אבל באזור הזה של בת ים? זה נקרא רמת הנשיא, כן. אשתי מבת ים. מה אתה אומר? היא גם מרמת הנשיא? באזור של בלפור. אז כן, זה לא רחוק מפה. זה גם... כן, האמת, אני הייתי בתקופה די גדלתי עם ילדים טובים. כאילו, אתה יודע, יש שמדברים על אותה תקופה שבת ים הייתה בעייתית, כן, הייתי רואה בנגים ואני יודע מה, מבחנות זרוקות, כאילו, אבל זה לא היה לידי ממש. אתה מבין מה אני אומר? אחי, אני גדלתי באזור וב באשדוד. אז זהו, זה בגבעות בתקופה עוד יותר... כן. כאילו, לא היה לנו טלוויזיה, מה היה בטלוויזיה? היינו כל היום בחוץ. ואני הייתי שחקן כדורסל. וואלה. כדורסל במכבי אשדוד. חשבת שזה יהיה הקריירה שלך? רציתי להיות שחקן ב-NBA. וואלה. כן. מה קרה? אבא שלי לא הסכים. סתם. להשאיר את אבא שלי על זה שלא הייתי ב-NBA. לא יודע, הייתי באלם. כן, היה לי חוזה ב-NBA, אבל אבא שלי לא הסכים. איזה שטויות. לא, החלום שלי היה להיות ב-NBA, אבל בסופו של דבר, בסביבות שהתגייסתי, אז הפסקתי לשחק כדורסל. וזהו, איכשהו זה התמסמס. אבל אני גם לא גבוה, אני 1.90 מטר, זה לא גבוה לכדורסל. זה נחשב, באמת? זה לא נחשב? לא. אתה יודע, יש לי סריטה. עודד קאטה שהוא 1.93 מטר, אני חושב. אז הוא עוד נחשב גמד, אתה אומר. אתה מבין? וואי, עודד קאטה שהיה לו תקופה, הוא היה חזק, הוא היה בין ה... אדיר. הוא היה הכי טוב בארץ, לא? כן. זהו, אני... זה הוא היה בקורנפלקס של האלופים? אני זוכר פשוט כי אני אוכל כל הזמן קורנפלקס. בטוח הוא היה, כי כל פעם שיש כוכב כדורסל, אז שמים אותו בקורנפלקס. נכון, זהו, נראה לי אז זהו, אני כבר, אתה חזק, אתה אוהב כדורסל? הבן שלי שיחק כדורסל עד לא מזמן, וגם הוא הפסיק, הוא בן 14. גם אתה לא הרשית לו. לא, הוא פשוט לא נהנה. הוא אומר, אני לא נהנה מזה. כן, אז לא בכוח. אבל יש לו גוף עכשיו, חבל הזמן. אתה אומר בזכות האימונים וזה? כן, הוא בן 14, הוא 1.80 מטר. וואו, כבר? כן. רוצה לעבור את אבא, אה? הוא עבר אותי בקלות. לא, בגובה, אתה אומר, הוא הולך לעבור אותך? הוא והבן שלי הקטן, בכלל הוא יהיה איזה 2.5 מטר, לדעתי. מה זה, אתם בית של ענקים, אה? כן, אשתי גבוהה יחסית. וסבבה. אז כאילו, רוב הילדות שלי שיחקתי כדורסל, הייתי 8 שעות בחוץ, ביום. וואו. וגדלתי באזור שחיים רביבו היה גדול ממני באיזה 3-4 שנים, אז הוא היה כוכב בכדורגל. כן. וברוך דגו היה ילד, אני לא יודע אם אתה מכיר את ברוך דגו. ברור, שמעתי עליו הרבה, בטח. וזהו, אז היו חלק שמשחקים כדורגל, וחלק שמשחקים כדורסל, והיה עמולה שלמה, כי היינו איזה 200-300 ילדים באותו שכבת גיל, כאילו... וואו, כן. אז תשמע, אני הייתי משחק יותר כדורגל באותה תקופה. טוב, כדורסל אתה גם... נמוך יחסית. לא, אז זהו, אתה יודע, זה יש לי... למרות שזה לא משנה, אתה יודע, היו אצלנו גמדים ששחקו מעולה.
כן, היתרון, כאילו, ממה שאני הבנתי, אני לא טוב בכדורסל, אבל כאילו, אתה יכול לבוא לגבוהים דווקא מהנמוך. נכון. ואז קשה להם בכלל לגשת אליך. הגבוה יותר איתי, כל דבר יש לו את היתרונות שלו ואת החסרונות שלו, אתה מבין? אבל עדיין, להטביע זה... נכון, נכון. פה זה מתחיל. נכון, אבל שוב, אתה מנצל את היתרונות שלך, כמו בכל דבר, בסטנדאפ. נכון. זהו, בסטנדאפ יש, עדיף להיות, אני חושב, ברמה הקומית, עדיף להיות נמוך. כאילו, אתה מבין? למה? יותר קל לצחוק על זה שאתה נמוך, כאילו, נראה לי. אני יכול לצחוק על זה שאני גבוה. חד משמעית, אני לא אומר שלא, אבל אולי, אולי, אולי אני מסתכל על זה מהפרספקטיבה שלי. ברור, אז תמיד, תמיד זה עניין של point of view. כן. אתה רואה את הדברים בפרספקטיבה שלך. האמת, אני גדלתי, היו לי חברים מאוד גבוהים בילדות, כאילו היה לי, יש לי חבר שגם לא מזמן ראיתי אותו. מה הגובה שלך? אני, כלום, 1.67 מטר. תחסי, זה כלום, אחי. כן, זה... צריך ללכת עם הגפיים. כן, זה, זה מה שאמרו לי, רציתי לתרום זרע, הוא באמת מזמן. אז, זרע כאילו, נמוך. אז הוא לא רצו אותי, פסלו אותי על זה. כן. לא עברת את תנאי הסף. לא, זה ועל זה שאני מרוקאי, אמיתי פסלו אותי על הדברים האלה, כן. אז רציתי להגיד לך שגדלתי עם הרבה חברים גבוהים, וכאילו יש לי חבר שהוא עד היום הוא איזה 2.15 משהו מטורף. מה? כן, כן, הוא נראה לי הכי גבוה בארץ. הוא משחק כדורסל? לא. איך? הוא בכלל ברמן. מה? ברמן הבן אדם. יו. בכלל הכי... 2.15? איך לא חטפו אותו? גם אם הוא לא יודע לכדרר, זה 2.15 זה... כן, זה מטורף. עכשיו, לא, אבל אתה יודע, מי שמכיר כמה שאתה יותר גבוה, לפעמים זה בא עם כל מיני בעיות, זה לא תמיד... אז היה לו כל מיני פלטפוס, אני חושב, לא יודע. בקיצור, אז אני כאילו רואה אנשים גבוהים, ועד שהם לא אומרים לי שהם גבוהים, אני לא שם לב לזה. אני גם. זה כן. אתה אומר אתה שאתה... אתה זה הגיוני, כי אתה גבוה. לא, אתה אבל אני מדבר איתך בגובה שלך. יכול אני להיות. אני לא רואה את ההבדל של הגובה. עכשיו שאתה אומר את זה, אז אני רואה, וואי, זה 25 סנטימטר הבדל. נכון? כן. אבל אני לא רואה. אני ואתה מבחינתי אותו גובה. אני גם לא מרגיש שאני שמן או משהו כזה, אני מרגיש בתוכי, אני מרגיש רזה. זה מה זה חשוב הדברים האלה? כי שמתי לב שבסופו של דבר מה שאנחנו משדרים זה ממש מוקרן החוצה. יכול להיות. אתה יודע, נגיד אמרת על השמן, אני הייתי גם ילד שמן. והקושי זה לא להיות שמן, או להיות, לא יודע, מישהו שהוא לא נראה הכי טוב, או לא משנה מה. הקושי זה להרגיש כזה, להרגיש איזה בסה שאני שמן, איזה בסה ש... אתה מבין? אז בהקשר של הסטנדאפ... אני לא זוכר מי אמר את זה, אבל איזה סטנדאפיסט מארצות הברית, הוא אמר שיותר חשוב להיות נינוח על הבמה, מאשר שהבדיחה תהיה טובה. זה מאוד נכון. זה מאוד נכון, כאילו, היה לי שלב. אבל זה, אתה יודע שזה הביצה והתרנגולת, כי אתה מרגיש נינוח, שאתה יודע שהבדיחה טובה. כן, אבל היה לי שלב, שהיו לי פאנצ'ים עובדים, היה לי הכל, אבל לפעמים לא משנה מה, יש לך פאנצ' שהוא עובד, אין 100%. נכון? הוא עובד 98% במקרים, מספיק שטיפה שינית איזה מילה, איזה משהו בטונציה, פתאום לא עובד. נכון. והייתי נסרט מהשקט. היה לי קשה מאוד עם השקט. אז הייתי עובד על זה. שחקתי פעם עם איזה נערה ג'יימס בונד. אוקיי. שחקתי עם שתי נערות ג'יימס בונד, בשני סרטים שונים. אז סיימנו את הסצנה, והיא כאילו הייתה עם הראש למטה כזה, אני אומר, מה קרה? היא אומרת לי, לא, היה על הפנים. אמרתי לה, לא, היה מצוין. זה שאת מרגישה שהיה על הפנים, זה לא באמת מראה שזה היה על הפנים. לפעמים, מה שאתה מרגיש, זה לא באמת מה שרואים מבחוץ. אתה מבין? אז מה שבאתי להגיד, זה מתחבר למה שאמרת לפני רגע, עם להרגיש בנוח. היה לי תקופה שאני עבדתי מאוד על להרגיש בנוח עם שקט. ודווקא מזה, עזוב קטעים, עזוב פאנצ'ים, מזה הייתי מוציא הרבה צחוקים וצחוקים מאוד חזקים. נכון. אתה יודע, נגיד אני מספר פאנץ' שאני יודע, מבחינתי זה פאנץ' מאוד חזק. אני רואה שהקהל לא צוחק. דופק להם כזה שקט, מתחיל להסתכל על התקרה, נותן להם להקל את זה, אתה מבין? גם אם הם הבינו את הפאנץ' אולי הם צריכים זמן, נותן לזה וזה היה עובד מדהים. הקטע, השלב, לדעתי, זה לא שעכשיו יש לי פזם כזה גדול בסטנדאפ, אבל השלב שאתה לומד להתגבר על על השקט, על הפחד מהשקט, הוא שלב מאוד חשוב. בטח, בטח. אני קצת אחריו, כמובן, כאילו אני בשלב כבר שקצת מתחיל להיות לי נוח, גם אם לא הולך הכי טוב. כאילו וכמה זה... זמן אתה עושה סטנדאפ? אני שנה וחצי, אבל... אתה מבין שבעוד כאילו 19 שנה, שתהיה 20 שנה בסטנדאפ? כן, זה בכלל לא.
כאילו הדברים, יש דברים שהיום אנחנו מדברים עליהם, אתה בכלל לא תחשוב עליהם. זה כל כך בסיסי, וזה יהיה כל כך... כן. תבוע בך. אני אוהב שאמרת את זה, דרך אגב, את העוד 19 שנה וזה, כי זה באמת הגישה שלי. אני, הרבה פעמים שואלים אותי כמה אתה עושה. קודם כל, אני שבע שנים אני כותב, אפילו איזה כבר שמונה, כותב כאילו בדיחות, אתה יודע, כל מה שמצחיק אותי. איך זה התחיל? ממה? זה... אני, האמת, אני לא אשכח, ראיתי איזה סדרה, נראה לי משהו עם תמיר בר, לא משנה, מזמן. ואז הם דיברו כזה ביניהם, הוא עירח את אדר לוי, גם איזה סטנדאפיסטית וזה. ולא יודע, פתאום אמרו, מה את אומרת, תקריא לי את הפתקים שלך? והוא הקריא לה את הפתקים שלו, סתם שטויות, אתה יודע, כזה, זה גיבובים של שטויות. אז אמרתי, ככה המצחיק מתחיל. אתה מבין? זה כאילו ההבנה הראשונה של, אני צריך לכתוב. זה כאילו ממש ככה. כי ממש היית כותב, היו לך פתקים ורשימות של כתיבה? אז... שמה, מה חשבת שאתה הולך לעשות איתם? אז יפה, קודם כל, חד משמעית אני הבנתי, שעד שאתה לא באמת מופיע ובודק את הדברים שלך, הערך של זה יכול להיות שזה מאוד מצחיק, והבדיחות, חלק מהבדיחות הכי מצחיקות שלי נכתבו לפני הרבה מאוד שנים, אבל כמובן שהן עברו הרבה שיפוץ על הבמה. כן, אז עד שאתה לא באמת בודק את זה על הבמה, בסדר, אבל זה חשוב, זה מתחיל משם, אז כאילו לפני כמה שנים זה, ומה שבאתי להגיד, אהבתי שאמרת עוד 19 שנה, כי זה המקצוע, זה מקצוע לטווח הארוך. כמו כל דבר אחי, כמו כל דבר בחיים, רק שבסטנדאפ אתה לא, זה לא כמו כדורסל, שבגיל 30 אתה כבר מסיים את ה... אלא אם כן אתה לברון, ג'יימס, כאילו. כן. אתה יכול לעשות סטנדאפ גם בגיל 90. כן, זה החלום שלי, האמת, לעשות, אתה יודע, יש את, איך קוראים לו, ג'ורג' קרלין, נכון? בטח, קרלין. מה, זה מדהים. אתה יודע, בגיל 70, אתה רואה אותו על הבמה. וואו, זה מטורף. כן. והוא הגיע כבר לרמה שהוא מדבר איתך כבר על החיים, על המעבר. חושב שהוא התחיל בגיל 17? וואו. אתה מבין שהוא עושה 60 שנה סטנדאפ? וואו. אתה מבין? ואנחנו מדברים על כמה זמן אתה עושה את זה? שעה וחצי. אבל בגלל זה, בגלל שבהרגשה שלי, בגלל שאני הרבה זמן כותב ורוצה לעשות את זה, התחלתי מאוחר, אז התחלתי מאוד אינטנסיבי. אני התחלתי מאוחר. אני התחלתי בגיל 46. נכון. עכשיו, אני פחדתי לעשות, רציתי לעשות סטנדאפ כשהייתי בבית צבי. התחלתי ללמוד בבית צבי בגיל 24. אוקיי. אמרתי לעצמי, כאילו, ויש לי חברים מפורסמים שעושים סטנדאפ, שלמדו איתי, מתחתיי, אחריי, ואני כל הזמן פחדתי לעשות סטנדאפ. מאיפה אתה חושב ש... כן, כי... כי הרגשתי שאין לי מה להגיד. אני האמת פשוט היה לי פחד במה. היה לי פחד במה מטורף. לא, פחד במה לא היה לי. בגלל שלמדתי משחק ושיחקתי, כן. אז... אבל כשהתחלתי עם הסטנדאפ, אני יכול להגיד לך ש30 הופעות ראשונות רעדו לי הביצים, כאילו. למרות ניסיון, במה, והופעתי מול 2,000 איש וכו'. כי יש איזה עניין כאילו מלחיץ בזה שכזה, אני אמור להצחיק, הם לא צחקו, כן צחקו. לא, אני ידעתי שאני מצחיק, אני פשוט, הקטע הזה שאתה לבד על במה. כן. והקטע, המעבר, למשל, התחלתי להופיע בקאמל, אז הייתי הולך בשביל הזה של הבמה. וואי, זה אחד המלחיצים בהתחלה. זה כולה ללכת על גחלים היה בשבילי. כן, כן. אבל כשהייתי עולה לבמה, והמיקרופון היה אצלי, אז כבר הרגשתי סבבה. היום אני כבר בקאמל, זה ממש משמח אותי שכאילו בשנה וחצי הגעתי למצב שאם אני בא שם לערב של במה פתוחה, וואו, זה הכי כאילו מבחינתי הכי על הדרך בעולם, כאילו הכי, והייתי נלחץ בטירוף, כאילו איזה כיף זה לעבור את ה... אתה יודע, שאתה מסתכל אחורה, אתה אומר איזה כיף, עברתי איזה משהו. כל שלב שאתה עובר, אתה בשוק ממנו, אתה אומר, מה? מי חשב בכלל? מי חשב בכלל שאני אעשה הופעה מלאה? כן. מי חשב בכלל? פעם ראשונה שעשיתי הופעה מלאה, זה היה השנה שעברה, בספטמבר, עוד לא עברה שנה מאז, באודנה. והשנה כבר אני סוגר 6 הופעות מלאות, אני אסגור, כאילו, לפחות, אלא אם כן אני אמשיך גם אחרי נובמבר. למה נגיד אתה עושה סגורות, או שפחות אתה מכוון? סגורות אתה מתכוון לוועדים? לא בהכרח ועדים, כל מיני, מה שיזמינו. אני כאילו, אני עושה חלטורות קשות לפעמים, אני... עשיתי. מה שהם מזמינים אני עושה. עשיתי, התלוויתי לכל מיני חבר'ה שעשו. וזה היה זוועה בעיניי. זה קשוח, זה קשוח. כן, וזה, אני הרגשתי שזה פוגע לי בנשמה. והסטנדאפ שלי בא מהנשמה. אז אם אתה פוגע בנשמה, זה פוגע בסטנדאפ שלך. אני לא מאמין בזה שאתה צריך להצחיק בכל מקום את כולם. וזה המדד שלך לסטנדאפ. לא, יש לך את הקהל שלך. והקהל שיבין את הבדיחות שלך. ולהם אתה צריך לכוון. אני מבין את מה שאתה אומר, אבל...
אני מרגיש שמקורח הנסיבות כזה, כאילו מהדרך שעשיתי, עם זה שהופעתי הרבה ברחוב, ונגיד... זה מדהים בעיניי מה שאתה עושה, זה פסיכי בעיניי. אז זה בדיוק מה שהביא אותי, ונגיד היה לי תקופה של המלחמה עכשיו, הופעתי הרבה לחיילים ומפונים וכאלה, זה פשוט עשה את הסטנדאפ שלי, והאמת אני לא עצוב על זה, ואני לא אומר מחרתי את האומנות, זה פשוט גרם לסטנדאפ שלי להיות מאוד מתאים להמונים. עכשיו, מה שקורה לאחרונה, פתאום אני מופיע באיזה מרתף בתל אביב, אני פתאום מבין כאילו שהקהל הוא אחר לגמרי ממה שאני התרגלתי, בוא נה, הסטנדאפ שלי ממש סחי, אני כזה, ואני לא אומר את זה כדבר רע, האמת אני מבסוט על זה אפילו. אני מאמין שאם אתה שלם ממה שאתה עושה, אז כל דבר שאתה עושה הוא נכון. כן, אני אהבתי מאוד את מה שאמרת. אתה מבין? אז אני מאוד שלם עם זה, כי בהתחלה... אני עכשיו עולה להופעה, מלאה לצורך העניין. כן. לא משנה התנאים של האולם, לא משנה מי הקהל שבא, לא משנה... אם אני מאמין בחומרים שלי, לא אכפת לי אם אתה, אם הקהל קלט את זה או לא קלט את זה. זה יכול להיות עניין של טיימינג, זה יכול להיות שלא באת באנרגיה נכונה. אבל אם אני שלם ממה שאני עושה, אז הכל נכון. כן, אהבתי מאוד. תשמע, כי אני, נגיד, מסתכל על מה שעברתי עד היום, הייתי מאוד גס, מאוד. ושמתי לב שהרבה פעמים, וזה עד היום קורה, אולי כי אני דטלש, אולי כי באתי מהעולם הזה, וגם יש לי... גם אני חצי דטלש. יפה, אז עוד רגע נדבר על זה. וואלה, מעניין מאוד. אז הרבה פעמים דתיים מאוד נמשכים אליי, לסטנדאפ לזה. וכאילו, זה גם, אז כאילו, עם הזמן, זה גם משהו שאמרתי, אני רוצה לעדן את עצמי. זה גם איזה משהו ש... וכאילו, מה זה? הכל לגיטימי, אתה רוצה ככה, ואתה רוצה ככה, ומה שאתה היום, זה לא מה שאתה תהיה בעוד 5 שנים. כן, אין לדעת. אתה מבין, אתה עוד בגיל ההתבגרות. נכון. כאילו, גיל 30, זה... ברור. גילי 30, זה לא... כאילו, אני יכול להגיד שאחרי, אני בן 50, אחי, ועברתי חיים, כן? כן. אבל בסטנדאפ... יש לך בטח ילד בגיל שלי, לא? כמעט. הבת שלי הגדולה היא בת 17. סבבה, אז התחלת יחסית מאוחר לאותו זמן. כן, לא, בגילאים שלנו, בתקופות שלנו זה לא מאוחר. אחי התחיל בגיל 36, כאילו, התחתן בגיל... אז כאילו זה... לא, זה סבבה, אני האמת כאילו... אוקיי. אני חושב שהכל בא לי בזמן נכון, אבל אני, למשל שהתחתנתי... כל החברים שלי היו בשוק, אמרו, מה קשור חתונה? מאיפה הבאת אותה עכשיו? אני בכלל לא הייתי בכיוון, אני בכלל לא חשבתי שאני אתחתן בחיים, כאילו. לא הייתי בכלל. היית רווק, כזה ממש. כן, הייתי בתוך הקולנוע, שטיח האדום שם, ופרמיירות שם, ורציתי הוליווד, ורציתי זה, אתה מבין? והייתי 40 קילו פחות, ריבועים בבטן, אחי, הראיתי טוב. בלי הזקן הזה. הזקן הזה זה תחפושת. למה תחפושת? כי בלי הזקן הזה אני פחות מצחיק. לא, אז עכשיו אתה מדבר שטויות. לא, אני... למה? אני אסביר לך. נו. זה בשבילי סוג של דמות. ברגע שאני מוריד את זה, אז אני ערום. לא יודע איך להסביר את זה. זה כמו שאתה עכשיו תשים כובע, ואתה עכשיו בן אדם אחר. אבל כן, זה דברים, אתה יודע, שאתה לא הראשון שאומר לי את זה מעולם הסטנדאפ, וזה תכלס, כאילו נראה לי זה משהו מאוד פנימי. זה פנימי, בטח. זה אפיון. זה כאילו, היה לי גם, אתה יודע, היה לי תקופה. זה כמו שיש לך את החולצה הקבועה שלך שאתה שם. אתה מבין? היו לי תקופות שהייתי נראה, אפילו עזוב את הזקן, זה עוד סבבה, הייתי לפעמים נראה קצת מגוחך טיפה, אפילו בכוונה, וזה היה גורם לי להרגיש, אוקיי, אני נראה ככה יותר מצחיק, זה יותר זה טוב. זה לא אתה נראה מצחיק, זה פשוט לא, זה מכניס כאילו... אותך לווייב, כן. לווייב הנכון, שאתה אומר, אוקיי, זה טיונינג, כאילו זה כיוון. כאילו אם אני מבין אותך נכון, הזקן בדרך כלל רוב חייך בטח לא היה לך זקן לא. כזה. אז זה כאילו, אתה אומר, זה סוג של מכניס אותך כזה ל... יאללה, נו, לא, לא, לא קח את עצמך ברצינות. ברגע שהתחלתי לעשות את המלאות, כן. אז הבנתי שזה עוזר לי. יכול להיות שבעתיד, בוא נגיד, בשנה הבאה, אני אוריד את זה, אני לא יודע. אבל כרגע אני מרגיש שזה נכון לי. כמה זמן יש לך את הזקן הזה? משנה שעברה. וואלה. כן. אז, ומאז... והיה שלב, לא, היו שלבים שהורדתי. הורדתי את זה, ואמרתי, מי זה הבן אדם הזה? לא, תחזיר את זה חזרה. וואלה, מעניין, זה מעניין. אבל זה כמו, אתה יודע, כדורגלנים ששמים שום בנעל, ולא מחליפים גרביים וכו'. אותם עולמות. כן. רגע, אמרת שהיית דטלש, זה מאוד מעניין אותי. כן, אבל הייתי דטלש מהסיבות הלא נכונות, כאילו. מה כאילו היה? יכול לספר על זה? ההורים שלי שלחו אותי לבית ספר יסודי דתי, בגלל שזה היה הכי קרוב לבית.
לא, אבל אבא שלי חובש כיפה. אבא שלי חובש כיפה, ושמרנו שבת בקטע המסורתי. זאת אומרת, אתה יודע, אתה לא מדליק אש, אבל אתה כן רואה טלוויזיה. כזה. אבל כן, הייתי הולך לבית כנסת, מתפללת שחרית, מנחה ערבית, ובשיעורי תורה, וכו' וכו'. אז עברתי, ספגתי את כל העולם הדתי. כן. ויש לי אלוונטי. מה זה? יש לי אלוונטי לעולם הדתי. למה? לא לעולם הדתי, יש לי אנטי לדתיות. מה זה אומר בעצם? זאת אומרת, ברגע שראיתי ש... אנשים לא לגמרי, לא לגמרי שומרים את הדת, אז אני אומר, אז מה זה הזיוף הזה, כאילו? זה גם בעס אותי. כאילו, אתה מאמין באלוהים ואתה פוגע בו, אז מה הקטע שלך? לאחרונה הייתי באיזה שבת, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לעומק, אבל אני אספר מה קרה לי ככה. לא, אני פשוט לא רוצה להגיד מי היה, מה היה, אבל כאילו, זה היה שבת, והבן אדם שומר שבת, בא אליי כזה, מתחיל לדבר איתי על דברים שהם כזה, שממש דברי חול. זה היה מוזר לי, כאילו אני מהעולם הזה, למה אתה הכניסתי לפינה? עזוב שזה היה אצלו. למה היית דתי? כמה דתי היית? הייתי כזה שומר שבת, גם כזה, בסדר, לא עכשיו יש מוזיקה, בסדר. כן, כאילו אבל לא... בהגדרה זה לא דתל"ש. מה שאני הייתי זה לא דתל"ש. דתל"ש זה, אתה יודע, כמו כל הכיפות הסרוגות, ש... אני כשאני אומר את זה... הולכים ל, לא יודע, ישיבות, שיעורי גמרא וכו' וכו', אתה מבין? אז קודם כל גם הייתי במכינה קדם צבאית דתית, שממש אני, למדנו אני שם גמרא. אני כמעט הייתי שם. אז גם הייתי בתיכון, כאילו המגמה שלי הייתה גמרא. עכשיו עוד פעם, זה היה ממלכתי דתי, אז זה לא עכשיו שהייתי חרדי או משהו, אבל אני מכיר את כל התנך, גמרא, דברים, אתה יודע, ממש הלכות, ממש כאילו לעומק. פעם היה לנו בבית ספר יסודי מבחן בתורה, למדנו תורה, כאילו, כן. והיה מבחן על שמה ישראל. אז למדתי את שמה ישראל בעל פה, אז שהייתי ילד, כאילו עכשיו זה לא, אני מבין שזה לא כזה, שאנחנו לומדים טקסטים. כן. וכתבתי אותו לשולחן. וכשעניתי למבחן, אז ציטטתי ממה שכתוב על השולחן. המורה באה, אומרת לי, מה זה? אתה מעתיק מהשולחן? אמרתי לה, לא, אני כתבתי על השולחן. אתה אליה בהתחכמות. כן. האמת, אתה מזכיר לי שאתה אומר, אבא שלך רשם אותך, כי זה היה הכי קרוב. כן. אבא שלי רשם אותי לשם, כי באחד הימים באתי אליו מהגן, אמרתי לו, אבא, למדתי שבאנו מהקופים. אז הוא ממש נלחץ, הוא ממש נלחץ, אבא שלי כזה מרוקאי, כאילו הוא נולד בארץ, אבל ברקע מרוקאי כזה מסורתי וזה. איפה ממרוקו, באיזה אזור? וואלה, לא יודע, אבא שלי נולד בארץ, אז אני באמת, כאילו אבא שלו היה מרוקאי, אמא שלו הייתה בולגריה, אז כאילו זה היה השילוב, אבל לצד של אמא שלי מרוקאי לגמרי גם נולדה בארץ. מאיפה האדיקציה המוקפדת שלך? אני לא יודע אם היא מוקפדת, אני... לא יודע אפילו... אתה מדבר ברור כל הזמן. אני מאוד משתדל, כי אני באתי אולי, אני לא יודע. זה עכשיו, רק בסטנדאפ, או שגם קודם? קודם כל, הסטנדאפ מאוד לימד אותי לדבר ברור. בלי קשר, אני כן חושב שתמיד הייתי כזה. פעם הייתי אפילו, היו משתגעים עליי, היו אומרים לי, אתה אדיש, תתעורר, תתעורר. כי הייתי מדבר כזה, שומע, אחי, כאילו הייתי מאוד... לא, אפשר להבין מה... מהאינטונציה שיש יכולות, אפשר להבין מזה איזושהי אדישות בדיבור. יש, אז זהו. לא אדישות, מונוטוניות. אז זהו, זה משהו שאני כן עובד עליו לאחרונה מאוד, לשבור את המונוטוניות, כי אני לא רואה במונוטוניות משהו טוב, אבל וואלה, זו שאלה טובה שאתה אומר לי מאיפה זה. זאת המנגינה שלך, שמעתי את רוני ססון באיזה פודקאסט, שהוא אומר שלכל סטנדאפיסט יש מנגינה. נכון, כן, כן. חמוד רוני. שמתי לב גם לאחרונה, פתאום אני מתחיל לנתח כזה שכן, זה המנגינה שלי, כמו שאתה אומר. ככה אני אומר את דברים, אתה מתחיל להבין את זה. ואז אתה ניבל, אתה אומר, לא, אני רוצה לשנות את המנגינה, אני לא רוצה שזה... ואז זה לא יעבוד, זה לא... כמו שבתור שחקן אתה נאבק בטייפקאסטינג, כי עושים לך טייפקאסטינג, אתה תהיה עכשיו רק עבריין, או רק שוטר, או רק רופא, לא יודע. אז אתה אומר, לא, אני לא רוצה שתקדלגו אותי, אני רוצה להיות מיוחד, אני רוצה להיות שונה. אבל אני אגיד לך משהו שאני מאוד אוהב בסטנדאפ שלי, ונראה לי גם בסטנדאפ שלך יש איזה אלמנט כזה, שאתה גם, אתה מדבר מאוד ברור ולאט, וכאילו אין פה עכשיו, אני קשה לי עם סטנדאפיסטים, שהייתי לא מזמן אצל סטנדאפיסט, אני בכוונה לא אנקוב בשמו, כי מאוד נהניתי, אבל אני בא להגיד פה איזה משהו שפחות אהבתי, שהיה קטעים שהוא דיבר כל כך מהר. אחי, תנשום, כל בסדר.
אולי אתה צריך לעשות, אני לא יודע. הוא חושב מהר, והוא לא מספיק המילים, אתה מבין, זה כמו שאומרים שמישהו, שהמחשבות שלו רצות מהר, אז הכתב שלו לא קרי. בגלל שהוא לא מספיק לכתוב את מה שהוא חושב. ואני מדבר דרך אגב על סטנדאפיסט מאוד מצחיק, מאוד מוערך, לא עכשיו מישהו מהבמות הפתוחות, אבל רק על זה התבאסתי. כאילו, אני רציתי להגיד לו כקהל, כקהל, לא עכשיו כסטנדאפיסט, מי אני? תירגע אחי, הכל בסדר. כאילו, כיף לנו איתך? תירגע. כאילו, קשה לי עם ה... וזה... כאילו, אני גם מבין, אני שומע את זה הרבה גם מקהל, מאנשים שהם לא סטנדאפיסטים, שזה מה שהם אומרים לי על סטנדאפיסטים מסוימים. על כל מיני סטנדאפיסט שאני אומר להם, וואי, איך אני אוהב אותו, איזה מצחיק הוא, ואז הם אומרים לי, הוא מדבר מהר מדי. זה כאילו אני זה... הייתה לי בעיה, למשל, כשלמדתי משחק, שהייתי מפיל את הסופים של המילים. יו, זה על הפנים בסטנדאפ, בסטנדאפ במיוחד. למשל, כאילו... אם הייתי אומר את זה עכשיו כמו שהייתי אומר אז, אז הייתי מפיל את המילי, את הסופי של המילי. וואי. ואז למדתי מישהו, חבר בבית צבי, שהוא היה אומר, נניח את המילה פחות, אז הוא היה אומר, פחו. לא, לא, לא הקשבת, פחו. כי הוא היה מוסיף בדילייט, כי כנראה שהוא עבד על זה, אתה מבין? ואז הבנתי שאני צריך לעבוד על זה, כי ראיתי את עצמי מופיע, ואני אומר, רגע, אני לא אומר את המילה נכון. אבל ההקפדה שלי על הדיקציה היא בגלל שכל הסטנדאפ שלי הוא כן. כתוב. כן. כל כתוב מילה במילה. וכשאתה כותב אז, ואתה מקפיד לדייק, אז אתה גם מקפיד על האינטונציה הנכונה וגם מקפיד על הדיקציה. אז אצלי הוא גם כתוב, אבל לא בדיוק. הרבה פעמים, נגיד, אתה מכיר את איברהים. בטח. אז איברהים הרבה פעמים הוא חמוד כזה, אתה יודע, הוא אוהב לעזור, הוא אוהב זה. אז הוא דיבר איתי, לא זוכר איזה קטע זה היה, שדיברתי איתו, הוא אמר לי, תשלח לי, אני אעזור לך. עכשיו, אני אנסה להסביר לו, שמבחינת הסטנדאפ שלי זה לא עובד ככה, כאילו, מה שכתוב זה לא באמת הקטע. כאילו, אם לא תשמע את זה, תהיה איתי, כנראה אני גם לא אומר את זה בדיוק כמו שזה כתוב, כאילו, ככה זה אצלי לפחות. אז כאילו, זה מעניין שכל אחד יש לו את הסגנון שלו ואת ה... כי אני אוהב גם לתת את החופש לקטע שזה הרבה פעמים לא קורה, ואני מתבאס על זה שזה לא קורה. אבל לפעמים אני, בהופעות מסוימות, תגיד לי אם זה קורה לך גם, אני בא כזה קצת יותר פתוח בראש לא יודע, קצת יותר באווירה זורמת, ואז פתאום יוצא לי משהו חדש מהקטע. כי אני פשוט נותן כזה לקטע לנשום. זה יכול לקרות, ואז אתה מגלה כל מיני פנינים, אבל אחר כך הדבר הזה נכתב, הוא הופך להיות כתוב. אתה, כאילו הבנתי, אתה ממש כל הזמן משכתב, כל הזמן על זה. כל הזמן. אני למשל עכשיו הקלטתי את המופע המלא שלי. כן. מחדש, לא בהופעה. הקלטתי אותו מחדש, אני פשוט קורא שעה מהדף, מהפלאפון, את המקליט, ואני שומע את זה תוך כדי הנסיעה. ופתאום נולדו לי עוד 3-4 פאנצ'ים. בטח, נכון, זה קורה. כי פתאום כשאתה שומע את זה, אז אתה מתחיל לדמיין, אתה אומר, וואלה, איך לא אמרתי את זה? נכון. וזה מתפתח לפה וזה. זה ממש. עכשיו, אני הגעתי לסטנדאפ אחרי שנים שחקרתי תסריטאות. כי רציתי לכתוב... הייתי כותב תסריטים, למדתי קולנוע באוניברסיטה, אחרי בית צבי. והייתי כותב תסריטים שאהבו. קיבלתי פידבקים טובים עליהם, ואני הרגשתי ש... שאין לי סיי, שאני בעצם לא אומר כלום. אני מנסה להצחיק אותך, ואתה צוחק, אבל אני בעצם אין שם כלום. ובגלל זה הרבה זמן נמנעתי מזה, והסטנדאפ הכניס אותי למקום שאני כותב דברים אישיים. וכשהתחלתי לכתוב דברים אישיים, התחברתי למה שאני אומר. אתה מבין? כן. אז אחרי שנים שלמדתי מה זה התחלה, אמצע וסוף, ומה זה מבנה, ולמה נוסחאות הן חשובות, וכשנכנסתי לסטנדאפ, זה מה שחיפשתי קודם כל. חיפשתי את החוקיות, חיפשתי את הנוסחאות, למה זה עובד, מה זה מבנה של בדיחה. אתה מבין? אחרי שגיליתי את זה, אז אני מנסה לעמוד בזה. אני מתאר עצמי שאחרי שאתה צובר מופע מלא ראשון, מופע מלא שני, מופע מלא שלישי, אוקיי? כן. יש לך 3 שעות הופעה, אז אתה כבר, כמו שחר חזון ואדיר מילר, אתה כבר תתחיל לאלתר חומרים ולשלוף חומרים, ויכול להיות שחלק לא תשתמש וחלק כן תשתמש, ותעשה להם שינויים. אבל אני עדיין לא שם. אני לא שם. אז אצלי, נגיד, היה לי עניין שהייתי כותב הרבה ומופיע הרבה, וזה הביא אותי דווקא, כאילו לא הייתי עושה מספיק את העבודה העיונית, וזה היה מביא אותי לבלגן, כאילו הייתי כבר מתחיל להתפזר. אז זה באמת מאוד חשוב מה שאתה אומר, לעשות את הסדר, את ההקלטות, את זה, זה מאוד חשוב. אז לאחרונה אני מאוד מנסה להתמקד דווקא.
וזה, לי אישית, זה הדבר שהכי קשה לי. אחי, אתה תגלה שבעוד 3 שנים אתה תהיה ברמה אחרת לגמרי. לא, זה ברור. אני בכלל בשוק, אני בשוק מהאינטנסיביות שלך. משתדל. אני זוכר את הפעם הראשונה שפגשתי אותך, זה היה באיזה במה פתוחה של אלירן, גל. מה, אלירן? באשדוד. איזה במות פתוחות. ואמר, כן, אני רוצה להתחיל לעשות סטנדאפ. שנה אחרי זה אני רואה אותך כל, בכל מקום, בכל הבמות, ברחוב, מקליט, ויש לך פודקאסט של 80 פרקים. אתה מבין? כן. האספק שלך הוא פסיכי. ואני זוכר גם איזה קטע שראיתי אותך באודנה, ואמרתי לך, אחי, תמשיך, ממש, תעזוב, תתעלם מהרעשים, זה לא חשוב. ואני אסביר לך למה זה לא חשוב. כי אנחנו לא בהוליווד. נכון. ההבדלים פה ברמות, בין מי שהוא כביכול רמה אחת מתחת לטופ, לבמות הפתוחות, הם לא הבדלים מהותיים. אז זה לא משנה. יבוא כן. הוא, יגיד לך, מה אתה ככה וזה, מה זה מוזר בעיניי, מה אכפת לך? הוא לא שם, וגם אתה לא שם, אז מה זה משנה? זה כמו שיבוא לך עכשיו שחקן, יבוא לך לברון ג'יימס, כן. ויש בשכונה בבת ים פה, שחקן שהוא לא יודע לכדרר אפילו, ושחקן אחר שהוא הכוכב של השכונה. אבל בוא תשים אותם ליד לברון ג'יימס. כן. הם כולם בתחתית של התחתית. ברור. אתה מבין? זהו, זה, אתה יודע מה אתה אז גם... אז אנחנו כולנו כן. בתחתית של התחתית עדיין. כן, לא משנה מה אתה... אף אחד פה לא כוכב, אף אחד פה לא הולך לשבור במות, כולם נאבקים, גם השמות הידועים נאבקים על המקום שלהם כבר 20 שנה. אז בוא, עזוב, עזוב את האווינים, כי צריך להמשיך לעבוד. ומתי כן. ישו, אתה, ברגע שאתה מחובר לעצמך, אז אתה תעבור את החיים האלה, אבל לפחות תהיה שלם עם עצמך. בטח. מה, מה שאתה אומר זה מאוד מזכיר לי דברים שהיו קורים לי, שיש סטנדאפיסטים מסוימים שזה אפילו לא באשמתם. זה משהו כזה בראש שלי, שהם אפילו גם לא עכשיו אמרת, נגיד, יש יותר כוכבים, פחות, כאילו, אתה יודע שהם אולי עם אותו ותק שלי, לא משנה מה, שכאילו אני סתם דוגמה, יש לי איזה בדיחה, שאני בראש שלי עובר, הוא בטח לא יאהב את זה. עכשיו, מה זה משנה? הוא לא הקהל. כן. וזה היה דופק לי הופעות. זה היה דופק לי... גם אם הקהל לא יאהב את זה. זה היה דופק לי הופעות. לואי סי-קיי אומר שהוא, כשהוא עולה למועדוני, במועדוני סטנדאפ, הוא עושה את החומרים שלא עובדים. כן, שמעתי על זה. כי הוא רוצה שהם יעבדו. ואני ניסיתי את זה בעצמי, אני לא לואי סי-קיי, אבל ניסיתי את זה בעצמי. ואני התעקשתי על חומרים שלא עובדים, והם הפכו לחומרים שהם פצצה. איזה יופי. אתה מבין? עכשיו אתה מגלה את זה. איך עושים את זה? מה הכוונה? מה עושים? אתה פשוט מספר קטע שהוא לא עובד, והקהל לא צוחק, ואתה אומר, אני אמשיך להתעקש על הקטע הזה, כי בסוף הוא יעבוד, ואז אתה מגיע לערב אחר, ואתה משנה איזה מילה, מוסיף איזה חצי משפט, או שמחכה יותר עם הפאוזה, ופתאום אתה אומר, קצת משנה, כן. כן. יש לי קטע שאני אספר על זה, ש... הלכתי, אני בא ללכת לשחק כדורסל, והבן שלי אומר לי, אבא, לאן אתה הולך? וזה מתפתח לזה שאני הולך לשחק כדורסל, אמא מרשה לך, היא אומר, אבל זה התקוע שם, באמא מרשה לך, ואמרתי, זה לא מצחיק, זה חצי מצחיק, זה לא עד הסוף. ואז, בגלל שהתעקשתי על זה, עכשיו זה התפתח לקטע שאשתי באה אליי, אומרת לי, אתה מחפש, אתה רוצה רשות למה? הוא חושב שאני צריך לבקש ממך רשות ללכת לשחק כדורסל. אז היא אומרת לי, למה אתה רוצה ללכת לשחק כדורסל? ופה היה נגמר עד עכשיו הקטע. אז כאילו, את מרשה לי ואתה חוזר. לא, אז אני אומר לה, אני לא יודע, אני רוצה? אתה מבין? כן, יפה. ואז היא אומרת לי, אני לא חושבת, אולי פעם אחרת. וזה מתפתח. עכשיו, עד עכשיו זה לא היה את ההתפתחות של זה. והוצאתי את כל הקטע הזה, הוצאתי אותו. מהמופע, הוצאתי אותו, כי אמרתי, הוא לא עובד. אבל ששמתי אותו בחוץ לחודשיים, והחזרתי אותו אחר כך, פתאום הדבר הזה נסגר. אבל כן. יש לי גם שם קולבק, שמתקשר לתחילת המופע. אתה מבין? אז פתאום זה קיבל עוד עיבוי. וזה, אתה מבין? זה... כן. האמת, היה לי קטעים שהתחילו ברמה של רק רעיון. הייתי מספר אותם רק רעיון. ברמה הכי בסיסית, תמיד הצחיק אותי שאחים שלי שוטרים. לא היה לי על זה כלום. הייתי אומר לקהל... זה ממש בפעמים הראשונות, הייתי אומר להם, האחים שלי שוטרים. יפה. אז כאילו, כי זה תמיד היה מצחיק אותי, אתה מבין? לא יודע. ואיך הקהל היה מגיב?
לאחים שלי. בשקט, לא כלום. אבל ככה באמת זה... מה הפך את זה למצחיק? שזה דחף, זה דחף אותי קצת לפינה, ולאט לאט כאילו באמת, כמו שאמרת, זה התפתח. זה התפתח לזה שהם עושים עליי חיפוש, למה העיניים שלך אדומות, עניינים. אתה מבין? להתחבר, עזוב שיש לי חברים אתיופים, אתיופים ושוטרים, מתחבר לך. אתה צריך לפעמים לתת, להתעקש על הקטע. נכון, נכון. כי אתה אומר, אני כתבתי משהו, אני לא יודע כרגע לפענח למה כתבתי את זה. בדיוק, אבל יש למה. זה משהו מתוכי. וצריך לתת לזה זמן, על למה יבוא. אתה מבין? כן, ממש. ככה נולדים הקטעים. זה להתעקש, אה? זה להתעקש, ממש, להתעקש. כמו כל דבר בחיים. כמו כל דבר בחיים. מה שאתה עושה עכשיו, הפודקאסט, תחשוב, יש 500 סטנדאפיסטים בארץ, 99% לא עושים את זה. כן. תשמע, אני פשוט באתי מנקודה, שאמרתי שאני רוצה מאוד להצליח בתחום הזה, ואני משתדל לעשות כל מה שאפשר. כן, אבל אני אגיד לך, אני מסתכל על זה ככה, למה אני עושה פודקאסט? כי הפודקאסט מפתח אותי כסטנדאפיסט, לא בקטע שיווקי. כי אני לא חושב בקטע של אני עושה פודקאסט, ואנשים ידעו שאני עושה פודקאסט, אז זה יפרסם אותי. לא, הדיבור על זה. כשאני מדבר איתך, אז אחר כך אני הולך הביתה, עשיתי משהו, אתה מבין? הגלגלים מתפתחים. נכון. בפעם הראשונה שעשיתי את המופע המלא בבית ציוני אמריקה, היה, אחי, הייתי היסטרי. זה פחדתי מאוד. אבל אחרי שעשיתי את המופע, זה היה מאחוריי. יש לי ברזומה. לא ברזומה מבחינת התעשייה או מבחינת השיווקית. אני יודע שעשיתי. כן. ועכשיו הבא בתור יהיה יותר טוב. הקהל שהיה במופע הראשון, אמרתי להם, אכלתם אותה. כי אתם באתם לגרסה הפחות טובה של המופע, כי בעוד שנה המופע זה יהיה הרבה יותר טוב. הם צחקו מזה? צחקו. כן, כן. יפה. אין, משהו בכנות זה תמיד תופס. הכנות היא האמת. האמת הזאת על הבמה. והסטנדאפ הוא אמת. גם אם אתה מספר סיפור שהוא 99% מעוות או מומצא, חייב שיש שם איזשהו גרעין של אמת. בטח. איך את עובד עם נוסחאות? כן, הכרתי את אני מכיר את כל המנגנוני הצחקה, כל הדברים האלה, אבל אני בדרך כלל פשוט כותב לפי מה שמצחיק אותי. הרבה פעמים אני בדיעבד מנתח את הקטע, אומר, פה עשיתי חוק השלוש, פה עשיתי ככה. חוק השלוש זה קטן, אתה לא יכול להשתמש בו הרבה. לא, סתם אני אומר, סתם, כאילו, הפתעה בעיקר תמיד אני משתדל. אתה עצלן בכתיבה? לא יודע, כאילו, מה זה אומר עצלן? זאת אומרת, אתה מושיב את עצמך לכתוב? אז כן, אבל לדעתי לא מספיק. כאילו, ואני מושיב הרבה, אבל איך שאני רואה את זה, זה לא מספיק, כי... אני אגיד לך מה אני עושה, לאחרונה, אני לא יודע אם תמיד הקפאתי על זה, אני לוקח נוסחה, ואני פשוט יושב עליה איזה שבוע. ויוצאים לך 100 דברים, מתוך 100 דברים יהיו 3 שהם טובים. מתוך 3 הטובים, אחד יצא יעלום. כן, אני מבין מה שאתה אומר. אתה אומר כאילו לפי נוסחה אתה מתחיל, אז אני יותר אוהב לפי רעיון להתחיל, או לפי... תן דוגמה. דוגמה, הנה, יש לי משהו, האמת שיצא לי... גם אם זה לא יצליח, לא משנה. לא, אז יש לי משהו גם שסתם, הייתי עם חברים, והייתה שריפה. עכשיו, כאילו, היה שריפה לידינו, וראינו באים הקבעים וזה. עכשיו, סתם אני אומר לך משהו שגם קרה כזה בלעת הרגע, אמרתי אולי זה לסטנדאפ אחרי זה. אז כאילו, אמרתי להם כזה... בונה, כולם עובדים, אוהבים קבעים. זה לא כמו שוטרים, אתה לא תראה אתיופי מפחד מקבעי. נכון? והוא כבר שרוף. אז באותו הרגע, הם מאוד שחקו מזה. עכשיו, יכול להיות עכשיו, באיך שהגשתי, באיך שזה, אני מאמין שיש שם איזה משהו מאוד טוב, שאפשר לקחת. קודם כל, יש לך פה קטע גזעני. לא, החבר שלי אתיופי מאוד אהב את זה. כן, אבל... מאוד שחק מזה. לא, אני לא אומר את זה בקטע רע, אני אומר, יש לך קטע גזעני. זו בדיחה שמדברת על גזענות. נכון. עכשיו, תיקח את זה... נכון, נכון. או שתישאר גזעני, או שיהיה לך איזה טייק על גזענות. לא, זה הטייק על גזענות. מי שלא מבין אותי חושב שאני גזען, זה קורה הרבה. לא, בסדר, זה צריך להתפתח לשם, אתה מבין? בפרק עם בר קוזרו, בפודקאסט שלי, אני מדבר על גזענות, כי יש לי טייק על גזענות. ו ו ו ו והטייק הזה הוא על, הוא לא הגזענות, אוקיי? אבל בוא רגע נלך לנוסחה, אוקיי? כן. אם זה מעניין אותך, מה אכפת לך, נפתח? בוא, אני זורם איתך. אני הולך לספר של ג'ודי קרטר. בטח, אחלה ספר. ש
קשה, תשמע, מה זה, קומדי בייבל? אני הוא קומדי בייבל. כן. ועכשיו, קשה לזקק משם תובנות, כי יש שם המון המון חומר. יש שם המון חומר, וזה כאילו בשבילי היה המון המון רעש. אבל אז הוצאתי משם איזה משהו קטן, שהוא בנוי ככה, שאתה בוחר נושא, אחר כך אתה, שזה הקטע לא מצחיק, אני מדבר על זה גם בפודקאסט שלי, אז לא אכפת לי לדבר על זה בכל פודקאסט, אבל אם זה, תשמע, אני בא בגישה שאם אנחנו מדברים עכשיו על משהו וזה ישפר אותך, נו. שיחקתי אותה ואתה שיחקת אותה. אתה מבין? אז אתה בוחר נושא, זה הקטע הלא מצחיק, אחר כך אתה מסביר למה בחרת את הנושא, זה גם לא חייב להיות מצחיק, ואחרי זה אתה עושה איזה act out, שזה אומר אתה עושה איזה דמות. לא חייב להתעוות. כן, אבל זה כאילו מנגנון מסוים, נכון? זה מנגנון שלואי סי-קיי עושה אותו איזה 300 פעם או 230 פעם, אם אני לא טועה, במופע שלו, בלואי סי-קיי 2017, וזה כל הזמן עובד. וואו. וזה כל הזמן עובד, וגם שחר חסון עושה את זה, ואדיר מילר עושה את זה, ג'רי סיינפלד, כולם עושים את זה, לא את חוק השלוש. כן, חוק השלוש זה פחות... אתה לא יכול לעשות מופע שלם שהוא חוק השלוש. ברור. אבל אתה יכול לעשות מופע שלם שהוא מה שאמרתי עכשיו. וואו. אני אתן לך דוגמה. כן. אוקיי? אני לא בטוח שזה יהיה מצחיק, אבל אני אתן לך דוגמה איך זה בנוי. אצלי, למשל. אני הולך לעשות קניות בסופר. כן. נעמד מולי איזה אחד מוזר כזה. מסתכל עליי חשוד. אני אומר לו, אתה מנקה פה? הוא אומר לי, אתה מלכלך? אוקיי? כן. מה המנגנון פה? אני הולך לעשות קניות בסופר, אני מציג נושא. לא מצחיק. כן, כן, ברור. נעמד מולי איזה אחד מוזר כזה, מסתכל עליי חשוד. זה יכול להצחיק, אבל זה עדיין לא מצחיק. כן, זה קצת סטאפ. אני מסביר למה אני מספר לך שהלכתי לעשות קניות בסופר. כן. ואז אני מביא את האקט אאוט, שאני אומר לו, אתה מנקה פה? ואז אני שובר את זה, ואני הולך לזה, ואומר, אתה מלכלך, שזה סלנג, כאילו ישראלי, אוקיי? ומשם אני, וזה כבר התפתח לקולבק. אתה יודע מה זה קולבק? כן, בטח. שאמרת משהו בקטע אחר, ואתה חוזר אליו. כן. נוסחה. עכשיו אתה לוקח את הנוסחה הזאת, נושא, למה, ואקט אאוט, ואתה פשוט יושב, שבוע שלם אתה כותב. מתוך 100 דברים, 80 לא ייצאו מצחיקים. וגם אם ייצאו, הם יצאו מתוך הנשמה שלך. שמתישהו עוד שנה, שנתיים, הדבר הזה שכתבת, לא לזרוק אותו. ברור. להתפתח מזה משהו. נשים את זה בצד. כן. אתה יכול לעשות מופע שלם רק עם הנוסחה הזאת. מה אתה אומר? אני מאוד אוהב, לא יודע, לגוון. כאילו, אני מבין את מה שאתה אומר, זה מאוד מעניין. מה זה הנוסחה הזאת בעצם? כאילו, יש לה שם? מה זה זה? לא, זה ג'ודי קרטר, פשוט היא כתבה נוסחה יותר ארוכה, ואני קיצרתי אותה לשלושה חלקים. משהו שיותר יתאים לישראל? אצלה, אחרי האקט אאוט, יש מיקס, שמיקס זה כמו, זה כמו ש... ואז יש לך המשך לבדיחה. כן. אז למה לא לעשות את זה? אני עושה את זה, אני פשוט, כדי לפשט את זה, שיהיה פשוט, כאילו. הבאת את הבסיס של הפאנצ' הראשון. כן, מפה אתה מתחיל, תעשה רק את זה. ברגע שתבנה את המבנה הראשוני הזה, משם זה כבר יתפתח. הבנתי מה אתה אומר, אתה אומר, זה לבדיקה הראשונית, עבד? אוקיי, נעבוד על המיקס. לא גם אם עבד או לא עבד. אוקיי. זה גורם לך לעבוד בתבנית מסוימת, ולא סתם לשבת עכשיו 4 שעות ולחשוב. לא, אז זה בחיים אין לי. כי יש לי הרבה מאוד רעיונות שאני כזה כותב לי בצד, אז תמיד יש לי על מה אז לעבוד. אז תחשוב שאם אתה אומר לעצמך עכשיו אתה כותב משהו, למשל הייתי כותב דברים לא לפי נושא, הייתי כותב לפי מה שהמוזה הייתה מביאה, ואמרתי לא, אני רוצה עכשיו, יש פורים, אני רוצה לכתוב על פורים. כן. אוקיי, אז בוא נגיד עכשיו, אחשוורוש היה המלך פרס, זה הנושא. כן. אחר כך למה אני מספר את זה? כי כשהייתי בבית ספר שיחקתי את אחשוורוש. לא מצחיק. ועכשיו אני אומר, המורה, ואני עושה חיקוי של אחשוורוש, והיא עושה את החיקוי שלה, וזה יכול להתפתח למשהו מצחיק, ויכול להיות שלא, אבל כבר יש מבנה. כן. אתה מבין? זה מאוד מעניין. אתה יודע, אני בדיוק קראתי את הספר הזה, לא את כולו, והתחלתי, בגלל שעבר הרבה זמן, התחלתי לקרוא אותו עוד פעם מההתחלה, וזה ספר שהוא גם מאוד פרקטי. כל פעם שאני קורא אותו, נכתבות לי עוד בדיחות. נכון, זה גם נופיע לך עוד הסימוני, עוד משהו נפתח. אז כאילו, העדפתי לקרוא אותו מההתחלה, ואני שמח שאנחנו מדברים על זה, כי אתה רק מדליק אותי באמת לעבור עליו כמו שצריך ולסיים אותו. למדתי, עשיתי תואר שני בספרות, ובאוניברסיטת תל אביב, ולמדתי שם שירה, כתיבת שירה. כאילו, זה היה במסלול של כתיבת פרוזה, אבל
כתיבת שירה, ואז איזה יום מורה. מה זה פרוזה דרך אגב? פרוזה זה ספר, רומן. ספר שהוא עלילתי. אוקיי. אז המורה הביאה כמה דפים שהמילים מושחרות. אוקיי. אז לא הבנו מה היא רוצה. זה כמו קוד של מתכנתים, לא יודע. ואז היא אמרה לנו, איפה שהמילים מושחרות, שימו את המילים שלכם. ואז אתה בעצם עובד על מקצב של שיר שקיים. כן, האמת שעשיתי את זה לפעמים כיתה סטנדאפ. אז זה אותו דבר. שיש נוסחה. שיש לך איזושהי נוסחה, כן. שנגיד, ברור, דרך אגב, אתה יודע, מוזר לי שאנשים גונבים בדיחות. זה, אני אגיד לך למה, מה הכוונה. כי אם אתה כבר עובד כמו גנב, נגיד, בוא נגיד ככה, אתה אומר, יאללה, אני אגנוב, תגנוב את התבנית. כאילו, אני אומר, אם אתה כבר, זה אני מדבר איתך בנוכלות, כן? אני נגד. זה לא נכון. אני פעם... כדי ללמוד, אני מתכוון. היו כמה פעמים שאמרו לי זה וזה, גנב לך בדיחה וזה, ואמרתי לו, תקשיב, בוא, אני והוא נעשה תחרות, מי עושה את הבדיחה שלי יותר טוב. נכון? זאת הגישה. זה לא מעניין. אני איתך. בגלל שאתה... אתה אומר, אתה עכשיו יצרן של קוקה קולה. כן. גנבו לך ארגז קולה. מה, ואתה מפעל? כן. מה אכפת לך שיקח, שזה, עזוב, זה לא, אתה הולך לכתוב עוד המון דברים, ומה שאתה כותב עכשיו זה לא מה שאתה תהיה בעוד 20 שנה, וגם ההקשר שהוא סיפר את הבדיחה הזאת, זה לא קשור בכלל להקשר של המופע שלך. כן. עכשיו הייתי באיזה במה, ומישהו אמר משהו בסגנון של משהו שאני אומר, והוא מאוד מאוד דומה. לא חושב שהוא גנב. הוא שמע, זה נכנס לו לתודעה ולתת מודע ואיך שהוא יצא, וזה דומה, סבבה, לא נורא, מה קרה? אז הוא יעשה את המופע המלא שלו, ושם יהיה את הבדיחה הקטנה הזאת שם, ובמופע המלא שלך זה יהיה בהקשר אחר לגמרי. כן. עזוב, לא יתעסק עם זה. לא, אתה גם מזכיר, אתה מזכיר לי משהו, נגיד יצא לי שהייתי בהופעה של סטנדאפיסט, מאוד מצחיק, אני נקראתי, מאוד נהניתי, בן אדם מקצועי, לא סתם, שהוא כבר שנים על גבי שנים עושה מלאות, והוא סיפר שם בדיחה שהייתי בטוח שהיא שלי, סתם וואן ליינר כזה מטומטם, כזה, כי האופי של הבדיחה הוא מטומטם, אני בכוונה לא רוצה להיכנס לבדיחה הזאת, כי אז לא מעניין אותי. האשמות וזה, עזוב, ולא. כן, כן, אין לי כוח להיכנס לזה. אז, אתה יודע, אחד אמרתי, מי אני שאני אשים אותו? הוא עושה סטנדאפ עוד שאני הייתי ילד. מצד שני, אני לא זוכר אי פעם, כאילו זה פעם ראשונה שהייתי בהופעה שלו. אז כאילו, אני לא גנבתי את זה ממנו. אז כאילו, אז אני פשוט מספר את זה. כתבתי תסריט, ושאלו אותי אם אני מוכן לתת את התסריט הזה לבמאי אחר לביים. ואמרתי להם, זה סוס שרק אני יודע לרכב עליו. יפה. אתה מבין? כי כן, הוא יביים את זה, אבל הוא יביים את זה אחרת. אבל יש סוסים, נגיד זה על וואן ליינרים, שהם כזה, כל אחד יכול לרכב על זה. כן. אבל אומרים שמשהו שכל אחד יכול לספר, זה לא סטנדאפ, זה בדיחה. אני מבין מה אתה אומר, אני מסכים איתך לגמרי. אבל... הנה, עכשיו סיפרתי לך את זה, תספר אותו. מה זה, את מה? אני הולך למקולת, אני הולך לסופר, נעמד מולי איזה כאן. אבל זהו, שמתי לב, אני מבין מה שאתה אומר, כי זה בדיחה, שמתי לב לאבאות פנים שעשית, לממש איך שהרגשת את זה. לא משנה, אז תגיש את זה אחרת, זה בנוי כבדיחה. אם אתה רוצה אני אעשה את זה, אבל באתי להגיד דווקא, שממש, רואים שזה ממש כבר יושב עליך. כשאתה עושה את זה ככה, זה, אהבתי מאוד את מה שאמרת, תגנבו, בואו, תנסו, כאילו. זה כבר, אם זה עובד לכם, סבבה, מה? אז אני רואה ש... יכול להיות שגם אני יכול ליפול על משהו שלקחתי, איזה אלמנט שלקחתי בלי לדעת, אוקיי? זה גם קורה, בטח. יכול לקרות. בטח, זה קורה לכולם. כאילו, לא להתעסק בזה, בקצוות, זה לא... נכון. לא ראיתי מישהו שגנב מופע מלא ממישהו. אז בוא, מה זה בדיחה? אתה יודע מה? אם אנחנו מדברים על זה, זה מצחיק אותי פשוט, כי יש לי חבר שבא אליו איזה סטנדאפיסט, בוא נגיד באמצע, כאילו מבחינת כמה מכירים אותו, לא יודע, לא נכנס עכשיו לזה, והוא אמר לו, עכשיו החבר, הוא אלא איזה קטע של 5 או 7 דקות, לא יודע מה, והוא בא אליו על איזה 4 שניות, כן, זה מיותר. שהן גם, הן גם נשמעות דומה, זה אפילו לא, זה 4 שניות אלה, הן גם לא אותו דבר, כאילו, מה יש לך? הוא כאילו אמר לו, תשמע, תוריד את הקטע. על 7 דקות, תוריד עכשיו. קודם כל, אם יש, לא, אם יש מישהו שכן מוכיח שאני עשיתי משהו שמזכיר את הקטע שלו, והוא מתעקש שאני אוריד את הקטע, אני אוריד את הקטע. אני בא לבטל הבדיחות, זה לא שאני עכשיו. כן, אבל תאריך להוריד עכשיו 7 דקות, לא, אבל אתה יכול להוריד את 4 שניות, ולעשות את זה, כי אם יש לך קטע של 7 דקות, מה זה 4 שניות? אז תכניס משהו אחר, זה לא, תשנה את זה.
אני, לדעתי, אני מאוד אהבתי את הגישה שלך, כי אני מאוד ככה. אני גם לא בקטע של מלחמות, אני לא אוהב את המלחמות. כן. אני לא אוהב את הכוחניות. יש, קודם כל, יש הרבה כוחניות בתחום. ברור. שהיא כוחניות לא, לא, היא לא, היא לא, זה לא במכות. זו, גדלתי בזורה באשדוד. לא, ברור. זה, זה, זה כוחניות שהיא ב, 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 בהרגשה, אתה כן, מבין? כן, כן. ואני מנסה להתרחק מהמקומות האלה, כי זה מדכא אותי. ואם זה מדכא למה. אותי, אז אני לא רוצה, זה לא עוזר לי לצחוק. אבל יש הרבה טוב גם. יש אחלה אנשים בתחום. נכון. גם, לא משנה באיזה רמות הם. כיף, אני הולך למרתון של סטנדאפיסטים, אני כיף לי לפגוש אנשים. כיף. כן. אתה פוגש אנשים שצוחקים. תשמע, בסופו של דבר, סטנדאפיסטים טובים או לא טובים, מנוסים, לא מנוסים, בבסיס, יש בינינו כולם איזה משהו משותף. אתה מבין? איזה משהו שרצה לגרום לנו להתחיל ולעשות את הדבר הזה. כן. אז זה כבר משהו שהוא מחבר בקלות. אתה יודע, אבל מה קשה לי? קשה לי מאוד עם... גם הכרתי לא הרבה, אבל יש סטנדאפיסטים אפילו מנוסים, שאחרי זה אתה מדבר באחד על אחד עם הבן אדם, והוא קצת חופר, כאילו, אתה מבין מה אני אומר? כן, אבל עזוב, אחי, כל אחד והחסרונות שלו, והפחדים לא, שלו... באתי להגיד כאילו שהסטנדאפ אמור, כאילו, אני חושב שכולם צריכים לעשות קצת סטנדאפ, כי זה מלמד אותך קצת להתאמצת. אבל אתה יודע איך זה, אתה יודע איך זה, זה? מה? איך זה נשמע לי? כאילו כן. אתה עכשיו תינוק? כן, יכול להיות. ואתה משחק, לא, אתה משחק בארגז החול, בגינה כאילו... אני לא אוהב את הילדים האלה שאין להם סבלנות לשחק בארגז חול. אבל אחי, זה הגיל שלך עכשיו. מה אתה עכשיו? הוא עבר 20 שנה, יש להם לו סבלנות לדבר הזה בכלל. הוא היה שם בארגז החול, הוא כבר, זה לא מעניין אותו. אהבתי. אתה מבין, זה לא... עונה, מטאפורה טובה מאוד. כן? כן, אהבתי מאוד. אבל זה מה שאני מרגיש, זה כמו שסיינפלד אומר, הגיל שלך בסטנדאפ זה כמה שנים אתה מופיע. אני בן 50, אבל בסטנדאפ אני בן 4.5. כן. אתה מבין? שחר, חסון, 30 שנה בסטנדאפ, הוא בן 30. יש הבדל, גם בהומור, גם בקצב, גם באנרגיה. אני, ההופעה שלי היא מאוד סטטית. אני לא זז על במה. א', אני מודע לזה שיש לי נוכחות מאוד חזקה. אז אני לא צריך לקפוץ כדי שיראו אותי. ב', גם הסטנדאפ שלי הוא כזה. שאני אומר לך משהו, תחשוב על זה רגע, ותכף אני אשבור לך את זה. אבל יכול להיות שבעוד 10 שנים, אני אהיה אחר לגמרי. אני לא יודע. כן, אין לדעת. אפשר לדעת. תשמע, אני מאוד אוהב סטנדאפ שאפשר פשוט להקשיב לו גם. אתה יודע, נגיד דיברת מקודם על לואי סי קיי. שלא צריך לראות, אתה יכול גם להקשיב בסאונד. שאתה יכול גם להקשיב. לואי סי קיי, דרך אגב, אם אתה רואה אותו, זה בכלל שובר, אבל אתה מספיק שאתה מקשיב לו, נכון. וזה עדיין קורה. נכון. זה, והחלום שלי להגיע לשם, כאילו, אני מת על שחר והוא מדהים. שחר אבל... גאון, שחר חסון. ובהתחלה, דרך גאון. אגב, הייתי מאוד שחר כזה, כאילו הייתי מאוד משתולל, מאוד בלגן, מאוד בסדר, אנרגיה. בסדר, אולי גם תחזור לזה, אי אפשר לדעת, אתה אין לדעת. מה זה מהתפתחות. אין לדעת. ואולי יהיה לך מופע אחד שאתה סטטי, ומופע שני שאתה קופץ. יכול להיות, שמה. עזוב, לא מגבילים את עצמך, אתה הולך לאן שהחיים מובילים אותך. אתה יודע, יש לי חבר, שהיה לי חבר טייס שנהרג באיזושהי, לא יודע איך. ואולי זה כל הסיפור, אני הגזמתי אותו ואני ממציא אותו. אוקיי. אבל הוא היה אומר לי, שהחבר הטייס כל הזמן היה אומר לו, נוסעים איפה שירוק. יש לך, אתה נוסע עכשיו, יש לך פה רמזור אדום, פה ירוק, וזה לא בכיוון שלך, לך לירוק. לא לעצור. הבנתי. להמשיך העיקר. להמשיך, ומה שאני אוהב אצלך, שהרבה יכולים להגיד שזה מוגזם, ושזה הקצב שנכנסת לזה הוא זה, או שמה עכשיו 80 פרקים בפודקאסט, אני עושה, יש לי 26 פרקים בפודקאסט, אחי, איך הספקת לעשות 80? כן. אבל זה לא משנה, זאת האנרגיה שלך עכשיו, ואל תעצור. פשוט אל תעצור, לא לעצור. נוסעים איפה שירוק, אתה מבין? אתה, יש לך, רואים שזה חוכמת חיים, אתה מביא משפטים. לא, כי עברתי את זה בחיים, עברתי את זה בחיים. זהו, אהבתי גם, קודם כל אני מאוד אוהב שאתה כזה, בחיים לא שמעתי אותך מלכלך על מישהו שזה מדהים. בתחום שלנו לצערי זה לא מובן מאליו, אז לא, לא ניכנס. מה הטעם? אני לא מבין, אני איתך, אני מאוד אוהב את זה, אני ברגע, אתה יודע, יש אנשים שמאוד... אני יכול ללכלך עליך ולהסתלבט עליך, כאילו, אתה מבין? לא, אבל בפנים, זה לא יהיה בקטע רע. בפנים באהבה. גם בפנים וגם לא בפנים, זה לא משנה, אבל כן. זה לא יהיה בקטע רע. עכשיו, אתה מבין? כן. אתה יכול להגיד עכשיו, אני לא אוהב את הסטנדאפיסט הזה. זה באנרגיה, זה באנרגיה, אתה מבין מה אני אומר? כן, אז לא, אם אני אומר, אם זה רע... אז מה הטעם? כאילו, אז לאן אתה הולך לגמרי. מה תרוויח מזה? אז אני כאילו, כי היו אנשים שהכרתי בתחום, שממש אהבתי, אז ראיתי שמתחילים להתלחלך יותר מדי, התרחקתי פשוט. כאילו, וזה בייס אותי.
כי עד אותו רגע מאוד אהבתי את הבן אדם. אני מאוד אוהב אנשים, נגיד איתי שהיה אצלך. אתה יודע, בחיים גם לא שמעתי אותו. הוא בשלו אחי, הוא בא, הוא מצחיק. בחיים אני בטעות לא שמעתי אותו אומר מילה רעה על מישהו. זה כאילו... לא משנה. זה לא משנה, כי זה לא משפיע על הדרך שלך. לדעתי זה חשוב, לדעתי זה אפילו משהו בסיסי. אבל תקשיב, אנשים עושים דברים, נניח, רעים. כן. כי הפחד מנהל אותם. בתת מודע, אנחנו עושים דברים רעים מתוך פחד. אם זה לא פחד, אין סיבה שתעשה משהו רע. שו, זה כזה, כאילו זה, אני מאוד, זה נשמע לי מאוד הגיוני. זאת אומרת, אם אני, אם אני אומר, אם אני אומר, נניח עליך, בצד, בלי שאתה שומע, בן הזה, זה מוגזם, ומה הוא נכנס בקצב הזה, כאילו, מה זה הדבר הזה? כאילו, הוא בכל מקום. נניח שאני אומר את זה. אני לא אומר את זה, אבל אני רוצה. כל טוב. אז אני אומר את זה מתוך הפחד שלי, שאם אני הייתי בן, והייתי עושה דבר כזה, זה היה מביך אותי, או שאני לא הייתי מצליח לעשות את זה, אתה מבין? אני מדבר מתוך הפחד שלי, ואני משליך את הפחד שלי עליך. וואו, תשמע, זה עמוק. וזה חולשה. ברור. זה חולשה. חד משמעית זה חולשה. אבל... אבל אפשר להבין את זה, בסדר. אפשר להבין את זה. אתה יכול גם להגיד, נניח, שאלי, איזה, הוא בן 50, מה עכשיו, סטנדאפ, הוא מופיע עם ילדים בני 20, כאילו, מה קשור? מה יש לך? דווקא זה מטורף, תשמע, זה ראוי להרצה, זה... לא, אז אני אומר, כאילו... כן, כן, הבנתי מה אתה אומר. אז אתה מדבר מתוך הפחד שלך. אם אני הייתי עכשיו בן 50, מה הייתי הולך לעשות סטנדאפ, מה קשור? אתה מבין? כן, כן, כן. אבל זה לא משנה, אני לא מתעסק בדברים האלה. א', הפרספקטיבה שלי על החיים היא אחרת. כי אני אומר, בגיל 20 אתה לא חושב על הסוף. בגיל 50 אתה אומר, בוא נעבר חצי חיים. מטורף. מה נשאר? תוחלת החיים הממוצעת בארץ זה 82 לגברים. אני בן 50 אחי. 32 שנה? זה מה שנשאר. עכשיו, הייתה פאוזה מאוד ארוכה. אבל הייתה טובה. לא, מה שאני בא להגיד, היא קצת לקחה מה-32 שנים. נתנה לה זה משמעות. נתנה משמעות. אבל אני מרגיש שאני עשיתי דברים בחיים. יש לי 4 ילדים, יש לי אישה, יש לי בית, אתה מבין? כן, כן, ברור. בניתי בית. ברור. וטוב לי בסך הכל. אז מה, אז עכשיו אני אעשה מה שכיף לי. ברור, מדהים. כי זה מצחיק אותי שאולי אני קצת, לא יודע, כי אני גם קצת, מרגיש שבאתי מאיזה נקודה יותר בשלה בחיים, כאילו, ונגיד שרואים צעירים שמתחילים לעשות סטנדאפ, יש כאלה כאילו שמתחילים בגיל מאוד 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 צעיר, 18, 20. מדהים, הלוואי ואני הייתי מתחיל בגיל 18. ברור, ברור, אבל שמתי לב שיש איזה עניין בבשלות, כאילו, וחלקם מאוד מצחיקים, שלא תיתה. זה משהו בבשלות. אני אספר לך משהו, הבן שלי התחיל לשחק כדורסל בגיל 12. כן. כי לפני זה הוא לא רצה ספורט קבוצתי ועניינים וזה, הוא היה בשחייה, הוא היה אופניים. ועכשיו בגיל 14 הוא הפסיק שחק כדורסל. Yeah. לפני, הוא היה all in בכדורסל. והמאמן שלו אמר לו, זה לא חשוב איזה שחקן אתה היום. מה שחשוב איזה שחקן אתה תהיה בגיל 19. צודק. תבין? ואתה צריך להתמיד. אם אתה תתמיד, אתה בגיל 19 תהיה מדהים. איפה הקאץ' פה? שהוא יפסיק שחק. כן. אז מה החוכמה בחיים? להתמיד. לא להפסיק. אפילו לא הקטע שלה להתמיד. לא להפסיק. זאת אומרת, גם אם אתה בנקודת שפל בחיים שלך, תשמור על קשר עם החלום שלך. לא לנתק. אתה מבין? אני שמתי את הכל בצד 20 שנה. כי החלום שלי היה לעשות קולנוע, להיות במאי, קולנוע וכו' וכו'. כן. אבל לא ניתקתי את הקשר, אני כל הזמן שומר, אני כל הזמן, וגם אם אני אעבור חיים שלמים ואני לא אצליח לעשות את זה, עדיין אני שומר על קשר, אתה מבין? לא מפסיק, אל תפסיק. לא משנה אם תהיה כוכב, לא משנה אם תהיה שחר חסון או אדיר מילר, זה לא משנה. כן. אל תפסיק, אתה טוב לך, זה טוב לך. בטח. זה יבוא, וזה יבוא כמו שיהיה נכון לך. אני למשל לא רוצה אולמות של 1,000 איש, או... נוקיה. כאילו. למה, מאיפה אתה חושב שזה נובע? כי כיף לי ב-100 איש. אתה נהנה, אתה כן. אומר. וואו, זה מעניין. כיף לי ב-100 איש. אני רגיל לצחוק של 100-200 איש. אני לא רגיל לצחוק של 1,000 איש. זה מלחיץ אותי. יכול להיות שאני אגיע לשם, אבל זה סטנדאפ אחר. נכון, נכון. שחר דרך אגב לא סתם עושה 400, באולם מאוד ספציפי שהוא מאוד אוהב. הרוב ההופעות שלהם שם. ואז אתה מרגיש גם נינוח, ואז אתה גם יותר מצחיק, ואתה מרגיש שאתה נהנה, ומה עוד בן אדם צריך בחיים? כן. כי גם, כמו שאמרת, באלף, באזורים האלה, נגיד יש כאלה שהם מאוד מאלתרים.
עוד פעם, אני לא אומר עליי. אין לי בעיה עם אלתורים, אני הייתי מאלתר גדול בבית צבי. לא, אבל באלף, בזה, הדברים האלה בדרך כלל פחות תופסים. בסדר, אבל גם שם, כשאתה מאלתר, אז אתה מגיע לנוסחה איך אתה נכנס לאלתור. אתה מבין? למשל, מישהו סיפר לי שאדיר מילר, אז בזמנו של... ירון בוני סיפר לי על אדיר מילר, שבדומינו גרוס. כן. הוא היה נשאר אחרון, והיה מכריח את עצמו לעבוד עם הגל שנשאר בשתיים בלילה, ועושה להם אלתורים. תבין שזה מה שהוא עושה היום. וואו. אתה מבין? עדי אשכנזי, יובל סמו, מה שהם היו עושים בהפסקות בבית צפי, ברבע שעה, הפסקה בין שיעור לשיעור, זה מה שהם עושים היום. אתה מבין? אתה מתרגל משהו. המשהו הזה טבוע בך. נניח 80% הוא היה שם, ועוד 20% הוספת. ואחרי זה אתה הופך את זה לקריירה, כי נוח לך במקומות האלה. הלאה, שלי, אתה לוקח אותי למקומות, אני מרגיש בשיחה עם חכם סיני. לא, באמת, אתה נותן פה משפטי חוכמה, וכאילו, לדעתי זה פרק שאם אנשים רוצים לצאת עם תובנות, באמת, פרק מדהים. כאילו... אבל תראה מה אתה עושה, עכשיו אתה יוצא. עכשיו אני יצאתי מהפר, יצאתי מה... אתה עכשיו על הקיר, מסתכל עלינו. אוי ואבוי. לא, לא, אוי ואבוי, זה בסדר, קורה. אולי זה לא טוב. לא, אתה פשוט לא צריך... לא, לא צריך, אין לא צריך, כן צריך. לא חייב לתת לזה פומבי. אתה מבין? כן. יכול להיות מצב שאנחנו נכנסים לשיחה, ואני לא איתך בשיחה, למרות שאתה מרגיש שאני איתך, ואני שם, מסתכל עלינו, אבל זה לא משנה. אז אם אני, אז יוציא גם אותך. אני אהבתי את מה שאתה אומר, כי אתה יודע מה זה הזכיר לי? שהיה לי פרקים שאני מערך בן אדם, ורק הפרק התחיל, וזה משהו, זה קטע שלפעמים אני מבין את זה, אבל לפעמים יש כאלה שהם יותר מדי בזה של, נו אז מה, אז יש 4 צופים, אז מה, אז יש, אתה מבין? כאילו שהם על זה יותר מדי. ממה זה בא? ודרך אגב. רגע, ממה זה בא? מפחד. מהפחדים שלהם. דרך אגב, הפרקים שבהם היו עורכים, אני אפילו להיכנס לשמות, אני אפילו לא זוכר שמות ספציפיים, אבל שמתי לב שיצא לי לבדוק את זה, שהפרקים שהרבה נתנו הערות כאלה, הפרקים הם הכי פחות צפיות אצלי. תקשיב. זה כאילו עובד הפוך על הפוך. תקשיב, כשאנחנו מדברים, כן. אנחנו עפים. אנחנו עפים. אוקיי, יש פה עילות. אתה לא פה. אתה כאילו באיזשהו... יש איזושהי אנרגיה בינינו, אוקיי? כן. ברגע שאתה מתנתק, האנרגיה הזאת היא קטנה. כן, אתה יודע... בוא? עכשיו רגע. כן, כשאתה עושה קטע בסטנדאפ, והקהל רואה אותך. מתי הקהל מדמיין את מה שאתה מספר לו? כשאתה מדמיין. וואו. כשאתה מדמיין ומספר לי את זה, אני רואה מה שאתה מספר לי, כי אני רואה שאתה מדמיין. באמת זה קטע? כאילו, כן. מאיפה אתה יודע את זה? כי זה נשמע לי מאוד אמין. זה מה שעשיתי עכשיו. כשאני אמרתי לך, אתה מדמיין... אתה דמיינת את מה שאני אמרתי. נכון. זה ממש הכניס אותי לעומק של ה... כן. אני מרגיש לי דרך אגב... וברגע שאתה יוצא מזה, אז שברת את הדמיון. מרגיש לי שכמו שאמרת, שיצאתי מזה קצת, אולי זה גם נבע מאיזשהו פחד. לא, לא, באמת, בוא נדבר על זה. אתה אמרת, וואה, מה זה, נכנסנו פה יותר מדי. כי הרגשתי שהגענו לעומק, באמת, אני רגיל, תקשיב, אם היית מקשיב לפרקים הקודמים, טמטום מוחלט. לא, בסדר, זה גם מגניב. לא, זה גם כיף, זה גם כיף, אני נהנה מזה מאוד. אבל בוא נחזור רגע לדוגמה שהבאתי לך על זה שאני הולך לעשות קניות בסופר. כן. סיפרתי לך את זה? אני דמיינתי את זה? אוקיי. אתה ראית את זה? הרגשתי, כן. לא הרגשת, ראית את זה כמו סרט. כן, כן, כן. זהו. זה שם, אה? זהו, זאת האנרגיה. עכשיו, שיחקתי תיאטרון שנים, ובתיאטרון אין לך הרבה רגעים כאלה, שאתה אף. ממריא. למה זה אתה חושב? כי יש לך עוד שחקנים, ויש לך הוראות בימוי, ויש לך תלבושות, ויש לך טיימינג, שאם אתה לא... יותר טכני כאילו? כן. הייתה איזו הצגה ששיחקתי הומלס. וההצגה מתחילה בזה ש... שחקן אחר? כן. זורק לי מטבע על הרצפה, וכשאני מרים את המטבע ויוצא, ממשיכים לסצנה הבאה. עכשיו, הזבל הזה, שימן את המטבע. עושה שימן את המטבע? שימן, בשמן. כאילו שיהיה לך קשה לאסוף אותו? לא הצלחתי להרים את המטבע. עכשיו, עד שאני לא מרים את המטבע ומפנה את הבמה, לא ממשיכה ההצגה. וואו. איזה 5 דקות, זה המון, אני מנסה להרים את המטבע. יום זמן להרים מטבע. והקהל מרותק, ככה.
מה קורה, ואתה רק על המטה. ואני נאבק במטבע הזה, והבמאי בקהל, אני שומע אותו נקרע מצחוק. והוא אמר לי, זה הקטע הכי טוב שהיה בהצגה היום. מה אתה אומר? כי זה היה קטע אותנטי שקרה באמת. אתה מבין? כן. שוב פעם, גם אם לא אמרתי טקסט, נאבקתי במטבע, הקהל ראה אותי בסבל שלי, שאני נאבק במטבע, והוא דמיין מה עובר לי בראש, מה זה היה עובר להם בראש, אם הם היו צריכים לעשות את זה. אתה מבין? יש פה הזדהות. נראה לי שזה גם יכול להיות, תגיד לי אם אתה מסכים עם זה, אולי זה גם הכניס אותך קצת לראש של מה זה להיות הומלס, שעכשיו צריך את המטבע הזה. כן, צריך את המטבע הזה, בטח. אבל זה סתם דוגמה קטנה. עכשיו, כמה רגעים כאלה יש בתיאטרון? אין, אתה עושה את הטקסט שלך, ואז מביאים לקיו הבא, ואז השחקן הבא נכנס, מתחיל הסצנה אחרת, אתה הולך. זה בטח גם היה בהופעה מאוד ספציפית. כן, רק בהופעה אחת זה קרה. עכשיו, אתה לא יכול לשחזר את זה. אתה לא יכול להגיד לו, תשמן לי כל הזמן את המטבע, אני הולך לדחוק פה מונולוג שקט של 5 דקות. אבל בסטנדאפ יש הרבה רגעים כאלה. מה שבתיאטרון אין, בסטנדאפ יש הרבה רגעים כאלה, שאתה ממריא. כי אתה מספר משהו, הקהל צוחק, דמיינת, הוא דמיין, אחרי אתה מספר את הקטע הבא, הקהל צוחק, טק, טק. ואתה לבד, אתה, תקשיב, הייתה לי ההופעה אז שעשיתי בבית צבי אמריקה, במרתה, כן. עם עוד כמה סטנדאפיסטים, זה מה שפתח לי, את הרעיון שבכלל שאני יכול להגיע להופעה מלא. שהגעתי למצב שהרגשתי, אני לפחות, ששלטתי בקהל עם האצבע. ככה הייתי אומר, ככה, הקהל צחק, רגע, יש לי עוד משהו, הוא מפסיק, וככה, אני מהאצבע, אני שולט בקהל. ואחר כך ראיתי את הוידאו, נדמתי מזה, יכול להיות שאתה לא תראה את זה, אבל אני יצאתי בהרגשה כזו, שאני אומר, וואו, איזה כוח, יש לך. אתה מבין? אתה יודע, לפעמים, אתה פשוט העלית לי ככה, כל הדיבור על הדמיון, וזה דרך אגב על דמיון, אני כל הזמן, לאחרונה, אני כותב קטעים בדמיון, כאילו משם זה מתחיל. ואז לפעמים אני גם מושיב את זה על טקסט. לפעמים אני קודם כל עולה עם זה לבמה, ואז זה הופך לטקסט. אתה יודע שזה לא ישכח או משהו, אבל לפעמים מהדמיון. אני... קודם כל, אם אתה מקבל מתנות כאלה שבאות, לא מזה שאתה מכריח את עצמך לכתוב, והן באות לך? לא, אני ממש גם לפעמים כותב לי בדמיון. מדהים. אתה מבין מה אני אומר? כן. אני ממש מדמיין, אוקיי, ואז לאן זה הולך? אבל כאילו... תחשוב, שמה שאמרנו עכשיו, ואתה כן. אמרת, וואו, לא חשבתי על זה, הדמיון, ואתה מדמיין, והוא מדמיין. זה מחבר לי עוד משהו. אתה... תבין אבל שזה הבסיס, זאת ההתחלה, זה לא הסוף, זה לא השיא. כן. מפה מתחילים. וואו. זאת אומרת, אם מישהו חושב שזאת פסגת היצירה, לא, זה הבסיס, זה ההתחלה. אתה יודע, יש לי כזה, זה משהו מאוד פילוסופי, שכאילו אני חושב על זה לפעמים, שכאילו הדמיון זה די ההתחלה של הכל, שהכל מתחיל מדמיון, במידה מסוימת. אני סיפרתי את זה גם, ואני אספר את זה מיליון פעם, שפעם היו מצלמים בפילם, קולנוע, אז היו 24 פריימים בשנייה. נכון. עכשיו בדיגיטל, כאילו אתה לא רואה את זה, אבל בפילם זה לא היה 24 פריימים, זה היה 48 פריימים, כי אחרי כל פריים של תמונה, היה פריים חושך. וככה נוצרת האילוזיה של התנועה, שהסרט רץ. ואז מה זה אומר? שהקהל מדמיין בפריים חושך. יו, ואין את זה היום יותר. זה דיגיטלי, אז אתה לא רואה את הפילם עצמו, אבל זה כן, זה בעצם, אתה חייב שיהיה לך קטע שאתה מספר, והקהל מדמיין אותו, ואז אתה עובר לקטע הבא, אתה מבין? ובעצם, כשהקהל בא להופעה שלך, הוא רואה סרט בדמיון שלו, שזה הסרט הכי עוצמתי. כן. כשאתה הולך לראות סרט, אתה רואה סרט, מה שמראים לך. כשאתה הולך לשמוע סיפור, הרי מה זה ספר, מה זה פרוזה? אתה קורא ספר, אז אתה מדמיין את זה, כאילו, אף אחד לא יכול לצלם את זה ברמה שאתה מדמיין את זה, אתה מבין? אז כשאתה הולך למופע סטנדאפ, אתה בעצם, מישהו מספר לך סיפורים שלא צולמו, אבל אתה רואה את זה בדמיון שלך. עכשיו, אתה גורם לי להבין, תמיד אני בן אדם שאהבתי הומור מאוד, מאוד ללא גבולות. נגיד, דיברנו על לואי סי-קיי ומאוד כזה, יש כל מיני כאלה, כאילו, אם אני מאמין מאוד בעצמי כקהל, אם זה מצחיק, זה מצחיק. אבל מה שאמרת לי עכשיו, מתחיל להבין למה יש אנשים שקשה להם עם הומור מסוים. כי הם רואים איזה משהו שהם כזה, אני לא רוצה לראות את זה. יכול למה להיות. אתה... כן? וואו, כי לא היה לי את ההבנה הזאת. הייתי כזה בתמימות, אומר איזה משהו מאוד מזעזע, כי הוא מצחיק אותי,
הוא מצחיק אנשים מסוימים. התובנה הזאת היא שכל מה שאתה אומר, מישהו מדמיין את זה? וואו. כסרט, רואה את זה כסרט? זה מדהים. זה מטורף. וזאת חוויה שאתה מעניק לקהל? זה מדהים. כן. עכשיו, לא משנה באיזה שלב אתה בסטנדאפ, ולא משנה מה הרמה שלך, זה מה שאתה עושה. גם בבמות הפתוחות. מישהו מספר, מתוך 4-5 דקות, יש 20 שניות שעובדות לו, זה 20 שניות שהקהל דמיין, הוא עשה את זה. עכשיו, אם אתה יכול לעשות את זה 20 שניות, אתה יכול לעשות את זה גם שעה. אתה גם מזכיר לי מאוד, יש לי איזה חבר שהוא כזה ממש ממש בתחילת הדרך, ממש בבמות הראשונות, וזה, אני חושב שזה בדיוק, כאילו, שאולי זה מה שהייתי אמור להגיד לו, אני לא היה לי את ההבנה הזאת, כי לא ידעתי לשים לו את האצבע, אבל שמתי לב שהוא היה כזה מנסה לספר קטע, וזה היה נראה שהוא בעצמו לא מדמיין את זה. כי הוא בלחץ עדיין, הוא לא שולט בטקסט, הוא עדיין לא יודע, הוא עדיין לא מדמיין את זה בעצמו. זה מה שאמרתי. איך הקהל ידמיין? כן, כן, עכשיו אני מבין את זה בדיעבד. בדיוק, כי... עכשיו, התחלת לספר לי על החבר שיש לך שהוא בתחילת הדרך שלו וזה, ואני כבר דמיינתי אותו. כן, אתה מדמיין אותו בטח כזה מתבלבל. לא, אני מדמיין, לא בטוח, אין לי את הפרצוף שלו וזה, אבל אני מדמיין, אני אומר, אפילו זה לא הקאמה, זה במה שלא הייתי בה בחיים, אני מדמיין אותו על במה שלא הייתי בה בחיים, והוא עולה לשם ואני רואה את החוסר ביטחון שלו, ויכול להיות שזה לא הוא באמת, כאילו, אם שאני רואה אותו, שתראה לי אותו, אני דמיינתי מישהו אחר, מה זה משנה? כן. האמת היא סובייקטיבית, האמת היא מה שאני דמיינתי, זה לא משנה מה סיפרת. אתה מבין? אם אנחנו מצליחים להגיע למקום שאני מצליח לדמיין בדיוק מה שסיפרת, אז זה בכלל קסם. כן. אז זה מדויק. זה גם מתחבר לי מאוד, זה לעניין שיש לי הופעות שאני נהנה בהן יותר, והופעות שאני נהנה בהן פחות, ושמתי לב שאתה, כשאתה נהנה, אז עזוב איך קהל הגיב. סבבה? כמו שאמרת, סובייקטיבי. אני, לבד, אני באתי בכיף, באווירה של כיף, זה משפיע פלאים על ההופעה. ברור. זה כאילו, זה מה שגורם להם ליהנות במידה מאוד גבוהה. זה, אני כאילו, גם כל הופעה שאני אסתכל... אבל שים לב גם שיש רגע, שבגלל שאתה עובר אותו, הקהל איתך. נכון, נכון. לא משנה איך התחלת, לא משנה איך... כן. יש רגע שעברת את האודישן... במלאות. כן, שעברת את האודישן של הקהל. נכון. והקהל אומר, אוקיי, אנחנו פה, אנחנו נלך את כל הדרך. זה הקושי בהופעות של החמש דקות. נכון. גם אם אתה מדהים, אוקיי, סוף ההופעה אולי יגידו איזה, אולי יבואו ויגידו לך איזה מצחיק היית לא, וזה. לא, גם הופעות של מראטונים או במות פתוחות, זה הופעות שקהל נכנס ויוצא. אתה מבין, זה אנרגיה שהיא זזה. כן. ובהופעה מלאה, הקהל יושב והוא כן. רואה אותך. נכון. בגלל זה, יש מקומות שמתאימים להופעות מלאות, ומקומות אחרים לא מתאימים להופעות מלאות. אתה יודע מה אתה מזכיר לי? יצא לי לעשות הופעה לחיילים, לאיזה משהו מטורף, הכי מטורף שלי, איזה 400 איש. משהו במעלות תרשיחה באיזה אולם, התקרה שם סופר גבוהה, אני שמעתי כל לחשוש, אני אומר לך, זה שרת אותי עכשיו, ואני אין לי ניסיון של להופיע ל-400 איש, אז עוד לפחות לשמחתי זה לא היה התרסקות גמורה, זה היה עוד כזה בסדר, אבל וואו, זה היה קשה. אבל תקשיב, אנחנו עושים עכשיו את הפודקאסט הזה, ואתה הקלטת כבר איזה 80 פרקים. כן. אם היינו, עכשיו אתה יושב במקום שנוח לך, כן. זה חדר שאתה מכיר, אז הזוויות צילום אתה מכיר אותם, המיקרופון אתה מכיר את המרחק, האוזניות אתה רגיל אליהם. אבל אם אני שם אותך בסיטואציה שאני אומר, אוקיי, בוא נוציא את המיקרופונים האלה החוצה פה למסדרון, ונעשה את הפודקאסט בעמידה, בלי מזגן, עזוב את האורות, זה, אתה מרגיש נכון. מוזר. עשיתי דרך אגב, עשיתי פרק אצל חבר. גם אני עשיתי החוצה, יצאתי. היה לי מוזר, היה לי קשה. אבל... אז הפואנטה פה היא שגם באולמות שאתה מופיע בהם, אתה צריך להרגיש בנוח. אתה צריך לקחת אולם, אם אתה, למשל שהייתי שחקן, עוד לפני שההצגה התחילה, הייתי הולך ודורך בכל מקום בבמה, כדי שלא תהיה איזה פינה אפלה שלא ביקרתי בה, כדי להרגיש בנוח. אתה מבין? זה כאילו, הקטע שלה להרגיש בנוח הוא מאוד מאוד חשוב. אז אם אתה עושה במקום גדול, עם קהל מרשים, סבבה, אבל האקוסטיקה שם לא טובה. או שהבמה קטנה לך או גדולה לך, זה משפיע על ההופעה שלך. בגלל זה אני למשל עכשיו, את כל ההופעות הבאות קבעתי בצוותא. כי נוח כי לי שם. כיף שם. נוח לי שם. למה נגיד, אני פשוט ניסיתי מזמן בר גיורא, היה שם האמת ממש טוב. הופעתי בבר גיורא, בזמנו אצל שחר באנגלית. נחמד שם, אבל זה שוב, זה חלל אחר. למשל... מה ההבדל אם אתה ככה...
תראי, גיסי הוא בוגר להקה צבאית, הוא מתופף וזה, והלהקה שלו הופיעה גם בבר גיורא. אני ראיתי את ההופעה שלהם, וזה יותר מתאים למופע מוזיקלי. פחות לסטנדאפ. עזוב המחירים, המחירים הם שיקולים, כן? אז אתה לוקח את האולם הזה או את האולם הזה, אבל שוב, השאלה מה אתה משיג? כן. לכל דבר יש משמעות, בקיצור. ואולי הניואנסים הם לא כאלה חשובים, אבל למשל יש אולם שהייתי בו, אני לא רוצה להזכיר שמות, יש אולם שהייתי בו שאתה מהבמה לא שומע את הקהל. אתה לא שומע את הצחוקים של הקהל. נו, זה מה שאני בא לספר, ההופעה היא, כי אני צילמתי את זה, ואחרי זה הצילום היה ליד הקהל. אז שומעים מעולה מהצילום, את הצחוקים. כן, המוניטור של הקהל משמיע, אבל אתה לא שומע. אני אומר לך בקטע מוזר. אז קרה לי שצילמתי, ואני רואה את הצילום של הזה, ובעצם התחלתי את הקטע הבא, כשהקהל עוד צוחק. אז עליתי על הצחוק שלו, כאילו אמרתי להם, תפסיקו לצחוק, אוקיי, בוא נמשיך הלאה. כי לא ראי, והזהירו אותי. היו חברים סטנפיסטים שאמרו לי, תקשיב, זה אולם קשה, קח את זה בחשבון, אוקיי? כן. וחזרתי לשם שוב פעם, ואמרתי, יאללה, אני רק רוצה שהרומפה הזה יסתיים. אני יודע שזה הולך להיות קשה, אתה מבין? אז אתה לומד, אז אתה לומד, זה הכל ניסוי וטעייה, אתה לומד את זה, אתה אומר, אוקיי, זה אולם שאני אוהב. זה, סבבה, אם לא תהיה ברירה, אז ניקח את זה. אתה מבין? אז אתה משחק עם הדברים האלה. כן. וואלה, הבנתי לב, שמתי לב שבבית ציוני אמריקה יש שם גם אחלה אולמות, כאילו לא יודע, אני ממש אהבתי, כקהל נהנתי. שוב, זה אינדיבידואלי, זה אינדיבידואלי, זה גם קשור לסגנון הסטנדאפ שלך, וזה גם קשור לקהל שלך, זה שאם האולם הוא נוח מדי, אז הקהל נרדם לך, עוד לפי שתקרפה. כן, נכון. תמיד יש כל מיני, למשל, למה בקולנוע, הקולנוע קפוא? שיהיו ערנים. כן, הם שומרים על רמה מסוימת של קור, כדי שלא ייפלו. אתה מבין? שלא ייפלו לתוך נוח מדי. אז הדברים האלה חשובים. אם נכנסת להופעה והאולם חם מדי, תקשיב, הולך להיות לך קשה. והקהל מתלונן, מה זה? קפוא פה. בסדר. אבל ברגע שתדליק את האורות באולם, על הבמה, זה יחמם את האולם, נכון? אני צריך ללמוד את הדברים האלה, כמו כל דבר, המרחק מהמיקרופון, אני עכשיו ככה. לא, צריך לדבר מהמרחק של מגרוף. זה היה מוזר לי שהירחתי סטנדאפיסטים שלא דיברו למיקרופון, כאילו, זה נראה לי קצת בסדר, אבל לא. למה? כי המיקרופון הוא ככה. כי זה גם מפחד. יכול להיות, אבל הם רגילים להחזיק את המיקרופון. כן, היה לי פרקים דרך אגב שהחזקנו גם. כן, סבבה. אבל אני חושב שככה הכי נוח. לא, רואים, באמת מורגש גם, אתה יודע, שנינו עם האוזניות והם ממש שומעים וזה, רואים שיש לך פודקאסט, כאילו זה ממש מורגש, באמת. שומע, היה לי כמה שאלות שהכנתי, יכול להיות שחלק כבר שאלתי, בוא נראה, אז רציתי כמה שאלות ככה, לשאול אותך, אנחנו לקראת סיום האמת, אני עד כה ממש נהניתי. כמה שאנחנו רוצים בכלל? תשמע, אנחנו כבר 1:20. מדהים. היית מה זה, נכון איך הזמן... כי כמו שאמרת, רוב הזמן היינו ממש ב... אתה אף בשיחה, אתה לא מרגיש הזמן עובר. זה כיף, זה כיף שהם מגיעים למקום הזה. אוקיי, אז את זה דיברנו... או, חלק מהשאלות הן קצת מטומטמות. אל תיקח אותן... אני אוהב שאלות מטומטמות. כן, אלה קצת מכניסות אווירה של טמטום, אל תיקח אותן ברצינות מדי, תענה על זה איך שבא לך. אז כאילו, אתה באמת היית שחקן שנים רבות, אז השאלה, אם אני משקר הרבה, יש לי פוטנציאל להיות שחקן טוב? לא קשור. אני חושב שכשחקן, אתה צריך להגיד את האמת, של הדמות שאתה משחק. לא לשקר. מעניין. שחקן הוא לא משקר, שחקן אומר את האמת. הרבה שמעתי כאילו שמלמדים משחק וזה, אומרים שכל דמות יהיה איזה משהו שקיים בך. שבך, נכון. וזה כאילו להוציא את הדבר הזה שבך. כן, אבל לא בהכרח. תראה, אומרים שיש שני סוגים של שחקנים. יש שחקנים שהם כוכבים, שהם בעצם משחקים בכל סרט את עצמם. ויש שחקנים שהם שחקנים, שחקני אופי. שאתה תראה אותם, אתה תגיד, וואי, מי זה? אני מוכר לי. אבל אתה תגיד, מה? זה השחקן הזה? אתה מבין שהם לגמרי כן, משנים את ממש, ה... ממש, כן, נעים הדמות. יש המון שיטות של משחק וזה, אבל בבסיס אני חושב שכל בן אדם, שאתה משחק בסטנדאפ את עצמך, אוקיי? כן. אז אתה אומר את האמת. אתה משחק בסרט, אתה אומר את האמת. אתה אומר את האמת שלך, מחובר עם האמת של הדמות, אבל שחקנים הם לא עובדים כמו שאנחנו בסטנדאפיסטים, שחקנים עובדים על פעולות. כן. אתה מבין? כאילו, אני למשל היה לי קשה ללמוד טקסטים,
והייתי לומד טקסטים לפי מה שאני צריך לעשות. אני צריך להזיז עכשיו את הקוס הזאת לפה, אז אני צריך להגיד את זה. אם אתה מעלים לי את הקוס, אני לא יודע מה אני צריך להגיד. אבל הפעולה היא על הפרטנר. אני צריך לגרום לך עכשיו להתבייש. אם אין לי פעולה, אין פה משחק. כן. אתה מבין? אז בגלל זה, אמת או שקר, זה לא רלוונטי. היה לי חבר, אני חושב אחד השחקן הכי טוב בארץ, הוא לא מפורסם, אבל בתקופה של בית צפי, היינו שותפים לדירה, והוא עשה את שיילוק מהסוחר מוונציה של שייקספיר. אוקיי. מונולוג משם, ואמרתי לו, תגיד, איך היית כזה מדהים? כאילו, אני לא ראיתי אותך עושה אפילו חזרות בבית על זה, כאילו, מה הסוד שלך? הוא אומר לי, כל הקטע חשבתי אם נעלתי את הדלת או לא נעלתי את הדלת. אז מה זה שקר? זאת האמת שלו. ואתה מסתכל עליו, עושה את שיילוק, ואתה כאילו... אל תדאג, לא קרה כלום. ואתה לא יודע לפענח. מה האמת פה? מה זה האמת? האמת זה מה שאתה מתחבר אליה. בוא נה, יפה, זה עמוק. אתה יודע, אני... דרך אגב, דיברנו על זה כאילו שאתה נשוי כבר שנים רבות, ואני לאחרונה התחלתי להיכנס לזוגיות. 20 שנה עוד מעט נשוי. פסיכי. וואו, אתם מתכננים איזה אירוע משהו? 20 שנה זה נשמע מכובד. תחשוב על זה. לא יודע. לא יודע. אז כאילו, יש בזה משהו עמוק, כאילו, אתה יודע, אתה גם היית רווק פעם, וזה כאילו, אז מרגיש לי שהרבה ממה ששינה אותי מהרווקות לזוגיות, זה הרבה מהאמת הפנימית. כי לפני הייתי מאוד במחשבה כזאת של, אני לא רוצה קשר, אני בשלי, טוב לי ככה, טוב לי ככה. ואז דווקא כשמציתי, ואמרתי, וואלה, בא לי משהו אמיתי, בא לי זה, זמן קצר מאוד אחרי זה, הכרתי אותה, כאילו בככה. כאילו זה גם היה ממש קליק. זה גם טיימינג. טיימינג זה דבר מאוד חשוב בחיים. זה גם, וגם בקומדיה. נכון. וגם לפנות מקום. בדיוק. אתה מפנה מקום ואיזה דבר בא. אתה מבין? כן. לא יודע, הקשר הכי ארוך שהיה לי לפני שהכרתי את אשתי, 8 חודשים. מה אתה אומר? ועכשיו 20 שנה. יש חוקיות? אין חוקיות. אין לדעת, אה? אי אפשר לדעת. יפה. בוא נראה מה עוד הכנתי לנו. האמת, אתה יודע, נראה לי הרוב שאלתי ככה בזרימה, אבל הנה, זה האמת עניין אותי. מרגיש לי כאילו שאתה בן אדם מאוד עסוק, אני לא יודע עד כמה, אבל זה מרגיש, רואים עליך, שומעים ממך וזה, ועניין אותי מה אתה עושה בזמן הפנוי, אם יש לך איזה תחביב, לא מדבר עכשיו סטנדאפ או לא משנה מה, משהו. אשתי אומרת לי, מה אתה כזה עסוק, מה אתה ראש הממשלה, מה אי אפשר, אתה כל הזמן זה. האמת שלא כזה עסוק. לא, דווקא לא. העיסוקים שלי הם מאוד מאוד מרוכזים. אז אם אני צריך להיות, אם אני צריך להיות בעסקים, אז אני מאוד מאוד מרוכז וזה, ואם אני צריך להיות בסטנדאפ, אז אני כל היום בסטנדאפ, כאילו הראש לי בעד. מה שאלת? אם יש לך איזה תחביב, משהו שאתה אוהב לעשות בזמן הפעמים, גם לראות טלוויזיה, לא רואה טבר, כן, תוכנית. כל הזמן אני אומר, אם הייתי יכול כל היום רק לקרוא ולכתוב, זה היה מושלם בעיניי. מה אתה אומר? זה היה כיף. כן, ואיתי שאל אותי ולהופיע, אמרתי, לא. לקרוא ולכתוב, כי היצירה היא בדמיון. כשאתה קורא, אתה מדמיין, כשאתה כותב, אתה מדמיין. זה דווקא מעניין. רוב אהבתי שאיתי שאל אותך את זה, כי רוב הסטנדאפיסטים באמת הכי אוהבים את הלהופיע. אז אני אסביר לך, זה סוג של כאילו, מה, אתה פריק של מה. אם כתבתי עכשיו סרט, אוקיי, והסרט מדהים, אני לא צריך לצלם אותו, כי אני כבר ראיתי אותו. אתה מבין? כן. אז אני בלבל הזה. אם כתבתי עכשיו קטע סטנדאפ, שהוא שלם, אני לא צריך לנסות אותו על קהל וכו'. אני יודע שהוא שלם ואני נקרע ממנו. אני כבר דמיינתי אותו. עכשיו שאני בא לקהל, אז אני בעצם עושה אותו, אבל אני כבר ראיתי אותו. אז זה בלבל הזה. אתה מבין? אם אתה קורא עכשיו ספר טוב, ואני התחלתי לקרוא ספרות טובה, רק ככה שהתחלתי ללמוד תואר שני בספרות. כי פתאום התחלתי לקרוא קלאסיקות, אמרתי, לא ידעתי שיש ספרים כאלה. מדהים. זה בטח גם פותח את הדמיון מאוד. בטח. זה גם מעשיר אותך את השפה שלך, וגם אתה, פתאום אתה אומר, רגע, יש כל כך הרבה אפשרויות. אתה מבין? בוא נתך דוגמה, למרות שאנחנו לקראת סיום, זה חשוב, למשל. אנחנו לא לחוצים דרך סבבה. אגב, אני אוהב לתת הכנה, זה לפעמים רבע שעה, לפעמים זה חצי שעה. זה... ראיתי סרט דוקומנטרי, כן. על האינסוף. וואי, נראה לי ראיתי את זה. משהו עם מדענים ועם זה, ופה ושם. כן, בדרך כלל עם מדענים, אבל משנה. מה זה אינסוף? הרי יש את הקוס הזאת, אוקיי? כן. לא משנה, עשיתי רעש.
יש את הכוס הזאת, יש מה שבתוך הכוס, כל מה שהוא מחוץ לכוס, הוא אינסוף. נכון. נכון? לא. גם בתוך. לא. אוקיי. אינסוף זה לא רק מה שמחוץ לכוס, זה גם מה שאתה לא יכול לדמיין אפילו. כן, הגיוני. מה שמחוץ לכוס, אתה יכול לדמיין. יש לו סוף. כן. האינסוף הוא בכלל משהו ש... מעבר לדמיון. כן, אתה, שאפילו... מה, זה, וזה מתקשר לך לאלוהות ולאמונה ולהמון דברים. מעניין אותי אם זה אותו סרט, כי ראיתי איזה סרט גם משהו על האינסוף, שהם דיברו על משהו מאוד פילוסופי, על הצורה עיגול. שעיגול זה כמו מצולה ללא צלעות. כן, אבל ש... כן, כדור הארץ. הבן שלי הקטן שאל אותי, מה כדור הארץ? איך אנחנו לא נופלים? אם, כן. הכדור, אם אתה מתחת... אז אתה מסביר לו שזה... אתה רואה שזה ישר? תשמע, בן שלי, העולם שטוח. כן, אז נראה לי שהולך לכיוון הזה. אבל תשמע, תשמע, זה הכל ככה. מה זה יצירה? מה זה? מה זה? אני כל הזמן סניתי את ההגדרות האלה של כישרון. מה זה? יש לו כישרון, אין לו כישרון. מה זה? שטויות האלה. כן, ואני גם... או שאתה עושה, או שאתה לא עושה. נכון. מה זה כישרון? יש לי חבר שלמד קולנוע מגיל אפס, אבא שלו במאי, או אבא שלו מפיק, ואתה התחלת ללמוד בגיל 20 קולנוע. אתה יכול להשוות? זה לא משנה. אז כשאתה לא למד את הקולנוע, אתה ספקת את דברים אחרים, שאתה תביא את זה אותם לידי ביטוי בקולנוע שתעשה, או בסטנדאפ שתעשה. נכון. אתה התחלת בגיל 30, מישהו התחיל בגיל 18, אני התחלתי בגיל 46, אז אני עד גיל 46 צברתי חיים, שעליהם אני עושה עכשיו סטנדאפ. כן. אם לא הייתי צובר אותם, לא הייתי יכול... אין, זה לא נגמר, אתה מבין? נכון. אתה יכול ללכת לאיבוד עם הדברים האלה. אהבתי מה שאמרת בסטנדאפ, על הדבר האחרון שאמרת, לא משנה, את זה אני לא זוכר. שאינסוף? שקשור לאינסוף? זה קשור לאינסוף, אבל לא משנה, אני אזכר בנקודה הזאת בהמשך, זה כזה ברח לי מהראש. אוקיי. משמתי פה שטו... אני נגיד אוהב... וואלה, איזה שטו... איזה שטו התכתבתי. לא, כי אני, נגיד, דיברנו על תחביבים. אני אוהב גינון. למרות ש... כן, למרות שאין לי גינה. אני לא סובל את זה. אתה לא סובל? זה סתם עניין אותי. שמתי מערכת השקעה אוטומטית שאני לא אצטרך אפילו תקרה אחת. מדהים, אבל יש לך צמחייה וזה, כאילו, זה אוטומטי. לא, צמחייה. כשקנינו את הבית, היה בו צמחייה, והיא נשארה. כן. לא אספתי שום דבר. לא, יפה, מערכת השקעה. תשמע, אני... לא, זה לא כזה, זה 2,000, 3,000 שקל מערכת השקעה אוטומטית, זה לא כזה... לא, שווה, כאילו... בטח שזה שווה. היית מגדיר את עצמך, כאילו אני מגדיר את עצמי כבן אדם עצלן, אני אסביר את הכוונה. גם אני. זהו, אני מעדיף, נגיד המערכת השקעה אוטומטית, מאוד התחברתי לזה, לעשות כמה שפחות פעולות. נכון. איפה שאפשר. נכון. אז אתה אומר, אתה גם מאוד מתחבר לזה. מאוד. איפה נגיד אתה רואה עוד העצלנות, דברים שאתה... לפעמים, כי נכון, לפעמים אנשים מתאמצים סתם. מבזבזים אנרגיה. סתם מבזבזים אנרגיה. אנחנו משמרים אנרגיה. כן. איפה נגיד אתה רואה שזה עוד מתבטא אצלך? אני יכול להגיד לך דוגמה מכדורסל. כן. אני הייתי השומר הכי טוב שלא שמר טוב. מה זה אומר בעצם? אני שומר עליך פסיכולוגית. מה זה, ממבט מאיים? לא, לא מבט מאיים. אני פשוט שומר על אזור. ואני בעצם, אתה רוצה לעבור אותי, אם אני פורס את הידיים לצד, אז אני, זה, לא, זה מאלץ אותי לא לבוא עד אליך, אבל אתה יודע שפסיכולוגית הדרך חסומה. כן. עכשיו, אתה יכול לבוא להזיז לי את היד, אבל כאילו יש הבדל בין זה לבין זה. אז שוב, אתה כדי לשמר אנרגיה, כדי לשחק משחק מלא, שיהיה לך כושר, אם אתה לא בכושר או whatever, אז אתה חייב לחלק אנרגיה. אז אני גם בחיים, אני מחלק אנרגיה. בטח. ואם אני, למשל, יש לי מין חוק שהוא לא גלוי, שאם אני עושה ביום משהו משמעותי אחד, סבבה, עשיתי את היום. אחד, משהו משמעותי אחד. כן, אבל משמעותי. מה זה נגיד משהו משמעותי? מה למשל יכול להיות? כתבתי בדיחה? זה משמעותי. וואלה, אהבתי. כתבתי שתי דפים בתסריט, או ערכתי אותם, זה משמעותי. דיברתי עם הבת שלי, שיחה משמעותית, כאילו זה, כן. זה משמעותי. אתה מבין? ואם עברתי יום שלם שלא עשיתי משהו כזה, אז זה יום בזבוז. אני מאוד אוהב את הגישה הזאת, כי לי קורה לפעמים יש ימים שהם עמוסים כאלה, ואני מכין לי את כל המשימות, מה צריך לעשות, עכשיו בוא נגיד, סתם דוגמה מתוך, סתם אני זורק לך, כן, אבל אתה תבין את העיקרון, נגיד מתוך 20-30 משימות, עשיתי רק חצי. ואז גם עוד יש לי הרגשה של כאילו לא עשיתי כלום.
שזה, אז אני מאוד אהבתי את מה שאמרת, רואים שזה מהניסיון חיים, ומה, של כאילו, אתה לא צריך להניש את עצמך. נכון. עשיתי משהו משמעותי, זה אהבתי מאוד. עזוב, זה יותר מזה, לא רק שעשיתי, ניסיתי לעשות. בטח, נכון. לא הצלחתי, אבל ניסיתי לעשות משהו משמעותי, שלמחרת או יומיים אחרי זה כן זה הצליח, או לא הצליח, לא משנה, ניסית? כן. זה משהו, זה טוב, זה מספיק. זה מרגיש לי שאנחנו רק מגיעים לעומק עוד ועוד ועוד, אני מאוד אוהב את זה, באמת, באמת אני אוהב את זה. זה רגע, ובוא נראה, אני אנסה איזו שאלה אחרונה, כי האמת, רוב השאלות שאהבתי ששאלתי אותך, שהרגש לי שהן היו הכי טובות, הן לא היו רשומות בכלל. סתם מה... אתה רואה? זה היה בין השורות, כן, זה היה... או, זה באמת, אבל הנה, ככה מצאתי את משהו שממש ככה בא לי בטוב, שמתי לב שאתה תמיד כזה מדבר מאוד בנועם, מאוד כזה, אני לא יודע, בחיים לא זכור לי שראיתי אותך מתעצבן או משהו כזה, יכול להיות, קורא לכל בן אדם, אבל לא זכור לי, וכאילו, מה, אתה תמיד היית ככה, כאילו, מגיל יחסית צעיר, או של לא, משהו לאחרונה? זה רק אומר שכשאני מתעצבן, אז זה מאוד מפחיד. כן. אבל... כן, יכול, אפשר להגיד שתמיד הייתי כזה. כי אתה יודע, אצלנו מאוד נפוץ בארץ, זה לא בהכרח אומר, מדבר על משהו של עצבים, אבל אנשים תמיד כזה בלחץ. נכון. לפעמים הם מדברים ככה, לפעמים זה מורגש באנרגיה. צריך תמיד יש אנרגיה כזאת שאני מאוד אוהב. אני נוח כזה, אתה יודע, ברוגע. זה לא עניין של רוגע, אלא זה עניין של ריכוז. ריכוז אנרגיה. אני עכשיו מדבר איתך, מה שיותר חשוב לי זה להגיע אליך. למשל, אני לא יכול לעשות שיחה משמעותית בטלפון, או בזום. אני גם קשה לי עם זה מאוד. אני צריך עיניים. אני דרך העיניים, אני חודר לנשמה שלך. אתה בנשמה שלי. הרגשתי קצת, עכשיו דגדגת לי. אבל זה עניין של ריכוז אנרגיה, אתה מבין? כן. למשל, אנחנו בכדורסל, ואתה מגיע למקום שאתה באימות פיזי, אז האימות פיזי הוא יהיה מרוכז. הוא לא יהיה סתם פרוע. תהיה לו מטרה... ויהיה לו כיוון, ויש לו משימה מסוימת, שברגע שהגעת אליה, עשית, אם לא, אז אתה סתם יפזר אנרגיה, ואתה עלול לא לשרוד. כן. אתה מבין? כן. תגיד, בטח אמרו לך את זה הרבה, שיש לך קול מאוד רדיופוני, ככה מרגיש לי. זה... איך זה שלא היית ברדיו או משהו? הייתי. לא יודע. היית? הייתי. מה אתה אומר? בגיל 19 הייתי באיזה רדיו פיראטי, עד שיצרו אותם ולקחו להם את כל הציודים. אוהו, זה לפני שהיה פודקאסטים, אז היה. הייתה לי תוכנית יומית של אקטואליה ושירים. וואלה. כן, אבל זה לא היה לה... כמה חודשים, זה לא היה הרבה זמן. לא, כי באמת שהקשבתי לפרקים הפודקאסט שלך, לא שמעתי את הכל, שמעתי כמה פרקים מעניינים, שכיף להקשיב לך, באמת. תודה. קודם כל אני מודע לזה. ואני גם משתמש בזה. בסטנדאפ אני משתמש בקול שלי. יש הרבה פעמים שאני יכול לספר לך, נניח, בוא נלך לפאנץ' ההוא של הלכתי לסופר, נעמד מולי איזה אחד מוזר כזה. שמעת אתה? כן. זה בשבילי כלי. בטח. מבין מה אתה אומר. כי בלי זה, הקטע הוא אחר. נכון. ואתה יכול גם להרוויח פאנצ'ים על דבר כזה. כאילו אשתי אמרה לי, מה אתה עושה? אמרתי לה... זה לא משנה אפילו מה אמרתי, אין פה הקשר בכלל, אתה מבין? אבל זה כלי שאתה משתמש בקול שלך, וזה חשוב, כי אם אנחנו מדברים למיקרופון, ויש לך קול שאתה יכול להשתמש בו, אז הוא כלי. הגוף שלך הוא כלי, הקול שלך הוא כלי, אתה כלי, אתה מבין? כן. ואני לא חושב שאני כזה משוכלל. יש סטנדאפיסטים הרבה יותר משוכללים. בסדר, כנראה הם יותר מנוסים, או וואטאבר. נכון, זה ניסיון, ואתה לומד, וגם לוקח לך זמן להבין שזה כלי. כן. אתה מבין, הפיזיות שלך זה יכול להיות כלי, והמראה שלך יכול להיות כלי, הזקן יכול להיות כלי, כל דבר יכול להיות כלי. אני לאחרונה מאוד מאוד עובד על באמת העניין הזה של הדמיון, כי דמיון דרך אגב הוא מאוד עוזר לזכור קטעים, מאוד עוזר לכתוב אותם באמת כדי שזה יהיה לך מסודר בראש, וזה, אני כאילו מבין דרך אגב הרבה דברים שהשגתי בחיים, באמונה שלי לפחות, סבבה, לא עכשיו אמונה דתית או משהו כזה, זה התחיל בדמיון. התחיל בדמיון של... היה בבית צבי למשל איזה הצגה ששיחקתי בה, תפקיד קטן, לא משנה, אנחנו ביער, ויש דיאלוג בין שתי דמויות, אני אחד מהדמויות, והבמאית כל הזמן הפסיקה את החזרה, ואמרה לשחקן השני, שהוא שחקן מעולה, היא אומרת לו, למה אתה לא מצליח לעשות את הסצנה? היא שאלה אותי, מה אתה עושה שהוא לא עושה? אמרתי לה, אני מדמיין.
יאללה. אמרתי לו, תדמיין שאתה ביער, תדמיין שאתה בסיטואציה, ואתה מאוים, ואתה עכשיו צריך להגיד את הדבר הזה. והוא לא הצליח. אבל למשל, הוא הולך הביתה, הכין שיעורים וחזר למחרת, והוא הצליח. אתה מבין? הבסיס לכל זה קודם כל שאתה תדמיין. אם אתה לא רואה כלום בדמיון שלך, שום דבר לא יעבוד. תספר לי בדיחה שאתה לא מדמיין, ותראה שזה לא... אין, זה לא... הכל מתחיל משם. וזה, אנחנו קצת מרגיש לי היום עם כל הטכנולוגיה, לאט לאט קצת מאנשים עוזבים את הדמיון. להפך. זה יגביר עוד יותר. זה יעצים. כן, אבל... אתה יודע מה... מה אני מרגיש לפחות על עצמי, שהכי פחות, כאילו, אני פחות מדמיין, וזה באמת משפיע לי על הרבה דברים, על כתיבה ועל אלף ואחד דברים, שנגיד, אני אוהב להקשיב הרבה לפודקאסטים, וכאילו, כל עוד, או נגיד, אני רואה קצת רילס באינסטגרם, כל עוד המוח שלי עסוק במשהו, יכול להיות שזה נותן... אבל הדמיון שלך הוא הרבה יותר משוכלל. אתה יודע, פעם אמרו, פעם לא היה כלי תחבורה, הסוסים היו כלי תחבורה. כן. ובגלל שהתחילו להשתמש הרבה בסוסים ככלי תחבורה, אז היה פחד שהעולם יתמלא בחרה של סוסים. באמת. לא, זה מצחיק אותי פשוט. זה כזה הגיוני. ואז המציאו את המכוניות. וואלה. אתה מבין? אי אפשר לעצור קדמה. אי אפשר לעצור טכנולוגיה. כשאתה רואה סרטונים ביוטיוב או whatever, לא משנה, באפליקציות, בטיקטוק וזה, הדמיון שלך הוא הרבה יותר מהיר והרבה יותר משוכלל. אתה מבין? להפך, אתה עמוס בהמון המון דברים, שברגע שאתה מתנתק מזה, הראש שלך עדיין מריץ כל מיני דברים שאתה אפילו לא ראית שם. אז כן, אני שם לב שברגע שאני משחרר את הדברים האלה, באמת, כמו שאמרת, מרגיש לי שהדמיון שלי פתאום משתחרר, אבל כאילו, בדיוק, זה למצוא את המינון. אתה מבין מה אני אומר? לפעמים כאילו קורה, שאם אתה נגיד על רילס או טיק טוק, או כל אחד מה שהוא עושה, זה מרגיש לי שזה קצת גנבו לי את המוח, אני לא יודע להסביר. כאילו המוח שלי לא ברשותי. אני, יש לי ויכוח עם אשתי, שהיא לא רוצה שילדים יהיו בפלאפונים ובמסכים. אמרתי לה, אז מה את רוצה, שהם יהיו מפגרים? זה הדור. זה הדור שהם צריכים להיות במסכים. אז אם הילד שלך לא יהיה במסכים, הוא יהיה מפגר אחרי החברים שלו. זה אולי אבל קצת עניין של קצת אולי להגביל, לא? קצת כזה למצוא את האיזון. מינון. כי הם נכנסים לזה, ואחרי שהם יוצאים מזה הם בקריז. אתה מבין? כי זה ילדים. מתרגלים את דופמין, כאילו ממש. כן, כן, כן. אבל כן, מינונים זה חשוב בחיים. עזוב, אין שחור לבן, יש קצוות ויש ממוצע ויש... אני בכלל חושב שהכי חכם בחיים, להיות 85. מה זה שמור? לא 100. אתה אומר לא להיות 100. לא להיות 100. מה זה אומר אבל? כדי להיות 100, אתה משקיע את כל המאמצים שלך בלהיות 100, כי בדרך אחרת אתה לא יכול להיות 100, ואז אתה מפסיד את החברים, ואתה מפסיד פעילות אחרות. עדיף שלא תהיה 70, עזוב, זה אומר שאתה סתם... לא בינוניות, כן. אז אם אתה תהיה 80, לא 80, 80 זה נניח שזה ממוצע, תהיה קצת מעל הממוצע, 85, זה יהיה בול, טיונינג. אתה יודע, אני אהבתי את מה שאתה אומר, כי אני הייתי מאוד פרפקציוניסט, כמה שאני הולך יותר אחורה, זה גרוע להיות פרפקציוניסט. מסוכן מאוד. זה מה שהיה מונע ממני הרבה מלעשות, אם זה סטנדאפ, אם זה אלף ואחד דברים. למה לא עשיתי את הסרט שלי עד עכשיו? למה? בגלל שאני רוצה שזה יהיה מושלם. כן. אין מושלם. ואני אומר את זה בקול לעצמי, ואני לא מקשיב לעצמי. כן, זה קשה. אתה מבין? זה קשה. אבל פרפקציוניזם זה אויב. זה אויב שצריך לדכא אותו, ובעצם צריך כל הזמן לעשות. כל הזמן להיות בתנועה. יש לי חברים שכבר עשו את הסרט השלישי והרביעי שלהם, ואני אומר, יו, אני עוד לא התחלתי. אתה מבין? כן. ואני זוכר שהייתי בן 30, אמרתי לאיזה מפיק, חבר טוב, שמתיה קסביץ' שאתה עשה את הסרט הראשון שלו בגיל 21, סרט מופת. ואני בן 30, אני כבר לא אספיק. אני כבר בן 50, אחי, ועוד לא עשיתי את הסרט הראשון. הזמן עבר. אתה אומר זה הרבה מפרפקציוניזם. כן, של לחכות, לעשות, שיהיה מושלם, אבל שיהיה מושלם, ואז יש חיים, ויש לך ילדים, ויש לך משפחה, ויש לך עבודה, ואתה צריך להתפרנסה, ואם אתה לא בלופ, אז אתה לא בלופ, אתה מבין? צריך כל הזמן לעשות. ובייחוד עכשיו, שאתה בזוגיות טריה, ויש לך זמן, ואתה בדירת רווקים, אחי, זה הזמן שלך להתפרע, בגלל זה אני אומר. כן. לא משנה כמה מוגזם, ולא משנה. עזוב, זה לא משנה. תעשה מה שאתה רוצה, זה הזמן שלך להתפרע. אחר כך, עוד 10 שנים, אתה כבר תהיה בתוך לופ של משפחה כנראה וילדים. אתה יודע, זה מדאיג אותי, כי מצחיק אותי שמדאיג אותי, שאני רואה שלאט לאט מזהים אותי יותר, כאילו עם כל הטיק טוק, כל הדברים האלה, ומדאיג אותי שאני עוד מעט תהיה במצב, זה נשמע קצת דיסוננס,
אני במצב שכנראה מבחינה מיתוגית או לא משנה מה, אני לא יוכל להופיע ברחוב. זה כאילו קצת דיסוננס. זה כאילו, אתה מבין מה אני אומר? אני יודע שזה יגיע לשם, אבל זה כמו שאתה אומר, וכל הזמן לנוע, ואני יודע שאני אמציא את עצמי מחדש. או שכן, או שלא. ואם כן, אז יהיה משהו אחר. כן, בטוח. אתה מבין? אבל שמת לב מה אמרת? מה אמרת? מדאיג אותי. מה זה מדאיג אותי? אוקיי. פחד. גם. עזוב. כאילו, מה זה עזוב? כן. אפשר, זה מפחיד לשים את הפחד בצד. אבל אם אתה מתרכז כל הזמן, כל הזמן להתגלגל, כל הזמן להיות בתנועה, אז אתה לא עסוק בפחד. כן, כן. אתה מבין? אם אתה עכשיו שוחה באמצע הים, ואתה כל הזמן בפעולה, אתה שוחה לחוף, אוקיי? אתה לא עסוק בפחד, אתה עסוק בפעולה. ברגע שתעצור, תגיד, יו, איך אני אגיע לחוף? אני אשרוד, אני לא אשרוד. עזוב, זה לא, אין. ברגע שאתה עוצר, הפחדים עולים. נכון. ברגע שאתה בתנועה, אתה לא עסוק בפחדים. תשמע, יש בזה, זה כאילו הרבה מהדברים שאמרת היום, במיוחד זה גם, זה כזה מעלה לי, עוד, אני מאוד מתחבר, צפים לי דברים, אתה מבין מה אני אומר? ברור, כאילו, תובנות, אתה מקבל תובנות. ממש. תשמע, שלי, אני אגיד לך את האמת, אני מרגיש שלפני, אני כאילו לקראת ממש, ממש הסיום, לפני שאני מסיים, יש לך משהו שאתה רוצה להגיד לחבר'ה בבית, אולי שיבואו להופעה, איפה, מתי, ההופעות הבאות קישור. שלי, ההופעות הבאות שלי זה בצוותא. כן. בעשירי לתשיעי, רגע, רגע, סליחה, לא עשירי לתשיעי. אוקיי. כן, בעשירי לתשיעי, ב-24 לעשירי וב-14 ל-11. שלוש ההופעות המלאות הבאות שלי, יש מופעי פתיחה של אחלה סטנדאפיסטים, זה מפורסם באתר של צוותא, ואני גם מריץ את הפרסומים האלה בפייסבוק ובאינטרנט. זו, פשוט לחפש את זה. יאללה, מדהים, אתה רוצה למסור איזה משהו לחבר'ה מעבר, או ש... לא, יאללה, שכולם יהנו, ושיהיה רק צחוקים כל הזמן. ושנתפתח, שכל הזמן נמשיך לעשות, אחי, כל הזמן לעשות. תשמע, אז שלי, באמת חשוב לי להגיד שממש נהניתי. אני אומר לך את האמת, אני לא ידעתי איך הפרק ילך, אולי זה מהרבה סיבות. אמרתי חבר שיהיה אחלה. כן, לא, והיה ממש, היה כאילו הרבה, מבחינתי, הרבה מעבר למצופה, היה ממש ממש כיף, ואני אשמח אולי בעתיד גם לארח אותך עוד פעם אם תרצה בכיף. אני אארח אותך, רק שהקצב שלי הוא לא, הוא אחר, אמרתי לך. כן, אתה יודע, אנחנו פה לטווח הרחוק. כל עוד אנחנו שורדים, ממשיכים בתנועה. יאללה, אחי. אז יאללה, שאלי, תודה רבה. תודה. תודה רבה לחבר'ה שהקשבתם בבית. תעשו לייק, קומנט, סאבסקרייב, כל הדברים האלה, 5 כוכבים בספוטיפיי, תודה שהקשבתם, ניפגש בפרק הבא. יאללה, ביי.